שלום, קוראים לי חגי דודוף, מרצה במכללת BPM לסאונד הפקה וקיובייס, וזאת סדנת מעבר מקיובייס 7.5 וגרסאות קודמות לקיובייס 8. תהנו. אוקיי, זה קיובייס 8, באמת שהיא נפתחת, היא נראית, אופה, ככה. הדבר הראשון שאני אעשה זה אני קצת אסביר גרפית מה השתנה, ואתם יודעים על הליטושים הקטנים כדי שתמצאו את הידיים והרגליים, לפני שנדבר על השינויים היותר מהותיים, למרות שאם אתם שואלים אותי, גם הדברים הגרפיים האלה הם מאוד מאוד מהותיים. יש עניין כזה בכל גרסה שמזיזים לך כפתורים לפה ואז הם נעלמים לשם, ואתה לא תמיד יודע איפה שמים את הדברים, וזה קצת מעצבן, אבל כעיקרון הכל בא לקדש דבר אחד, שבעבודה עם תוכנה מוזיקלית אמור להיות הכי חשוב. Workflow. אוקיי? אז כשאנחנו ניגשים ליצור, במיוחד בתוכנות סבוכות כמו התוכנה הזאת, שהיא מאוד מאוד מורכבת, אתה רוצה דבר אחד שלא יפריעו לך. אתה רוצה להיות ב-workflow. אתה רוצה להתחיל ליצור, לא להתעסק עם שום דבר טכני, עד כמה שאפשר, כי זה מקצוע מאוד טכני, לא יעזור כלום. אבל גם לנגן זה עניין טכני, אם חושבים על זה באיזשהו מובן, נכון? טכניקת נגינה. זה כלי נגינה לכל דבר. המטרה היא שהכל יזרום לך טוב, יבוא לך טוב, וירגיש לך סבבה. ובשכמה שפחות שלבים תגיע ליעד שלך, אוקיי? והדרישות מוזיקאי מודרני הן אסטרונומיות, ולכן זו משימה לא קלה לפתור. כי אתה אמור להתחיל אתם יודעים, מהרעיון המוזיקלי הבסיסי ביותר, ועד למוצר תוצר סופי, והכל באותה סביבת עבודה. אז זו לא משימה פשוטה, ולכן כל גרסה הם עדיין מחפשים את זה, משפרים את זה קצת, לוקחים קצת לפה, קצת לשם, ולאט לאט מסדרים לנו את הבית כל פעם קצת יותר טוב. אז שימו לב שבאופן כללי הכל יותר מעוגל כזה, יותר מינימלי, הכל היום הולך לכיוון המק אפרוץ' מינימל כזה, נכון? וכמה שפחות דברים על המסך, גם אם אתה פותח היום ערוץ אגב, יש עליו פחות שטויות. זאת אומרת, פעם היית פותח את העסק הזה וזה היה מלא בכל מיני קשקושי ידה, שזה לא שזה דברים לא חשובים, אבל אתם יודעים, הם קיימים בכל מקרה גם פה. זאת אומרת, הייתה כפילות מסוימת. עכשיו, זה לא אומר, אגב, שמי שכאילו רוצה את הדברים שלו עדיין כאן, לא יכול לקבל אותם. הוא יכול לקבל אותם לגמרי. אבל זה לא הדיפולט. זאת אומרת, הדיפולט זה, הנה מה שאתה באמת צריך, תעשה מוזיקה. מי שבכל זאת רוצה לגעת בדברים האלה, ולסדר לו את זה, זה נמצא פה בגלגל שיניים הקטן הזה, פה אתם רואים אותו? פעם זה היה פלוס, או משהו כזה. ואז אני יכול להגיד, אוקיי, איך אני רוצה שערוץ האודיו שלי ייראה, איך אני רוצה שערוץ מידי שלי ייראה, אני יכול לבחור כל ערוץ וערוץ. המסך הזה, אגב, הוא לא חדש, הוא היה. אבל הוא עבר איזושהי מתיחת פנים מאוד משמעותית. נגיד, אני אומר לו, הנה ערוץ האודיו, הנה הדברים שאני לא רואה, הנה הדברים שאני כן רואה. עכשיו, מה אני רוצה מהדברים שאני לא רואה, להוסיף למה שאני כן רוצה לראות. נגיד, אני רוצה לראות את ה-listen track, לא יודע מה, אופ, תוסיף לי אותו. או אני לא רוצה לראות, תעיף אותו. ויש לי כאן, אגב, סימולציה מלאה של איך זה הולך להיראות. אוקיי? ואם אני לא אוהב משהו, אני יכול להגיד, לא, אני רוצה את זה בשלוש שורות על חמש, לא יודע, ממש כאילו לעצב גם, אתם יודעים, את החלוקה של האייקונים. זה מגיע לרמות פסיכיות, ועוד פעם זה הגיוני. אני גר בתוך קיובייס. אני צריך את הרמת שליטה הזאת, אוקיי? מאוד חשוב לי, אפילו הניואנסים הקטנים ביותר. אנשים שעובדים בתוכנה הזאת על בסיס יומיומי, זה ממש הופך להיות הבית האלטרנטיבי שלהם. אלה סוג הדברים שמשתמשים פרו יוזרס מאוד מאוד יודעים להעריך. ואני אקח לכם אגב עוד מילה קטנה על השדרוג הזה ספציפית. ספציפית 8. יש שדרוגים שמכוונים למשתמש החדש. מה זאת אומרת למשתמש החדש? רוצים עכשיו להכניס לשוק המשתמשים, חבר'ה שלא השתמשו עד היום בתוכנה. אז מה ייתנו להם? סינטים מגניבים, סאונדים מגניבים, וכל מיני פיצ'רים שאתה לוחץ על כפתור ורבע ויוצאת לך מוזיקה. כי זה מה שימשוך קהל חדש. השדרוג הזה הוא חצי פונה לכיוון הזה, אבל הייתי אומר שרוב השדרוג דווקא פונה לקהל היציב החזק, וזה שבאמת כאילו הולך המון שנים עם סטיינברג, וזה הפרו-יוזרס. אוקיי? אז יש פה חצי מהדברים שהם נורא נוצצים, וחצי מהדברים שנראים, אוקיי, מי אכפת? אוקיי, אז קחו את זה בחשבון, זה שני קהלים שונים. אז זה קצת לגבי העסק הזה. עכשיו, זה נורא בולט הקופסה הזאת פה. אגב, זה קיצור דרך, זה לא חייב להיות שם. אוקיי? Alt-T. Alt-T זה הדיפולט, קיצור דרך, שפותח לנו את מה שנקרא ה-Media Bay. Media Bay קיים עוד ב-Cubase 5, הוא נכנס למען האמת ב-Cubase 5, ומי שלא מכיר את זה, זה מנגנון לחיפוש מדיה. לופים, סרטים,
פרויקטים, מידי פיילס, אלה דברים גלובליים. אבל יש גם קיובייס ספציפיק פורמטס, כמו טרק פריסט, מידי לופס, פלאגין פריסטס, ואני יודע, סטריפ פריסט, אפקסט פריסט, כל מיני דברים שהם רק ברמת קיובייס, כן? אתה יכול לבוא לפה ולהגיד לדוגמה, אגב, זה עוד פעם, אם אתם לא רוצים את זה, יש את זה גם ב-F5 כמו שתמיד היה. בקיוביס 5 זה לבן כזה, אם אני לא טועה. אתה מדליק את זה, ואז כל החדר נהיה אור. כן? אז אני הולך כרגע על Alt-T, ועוד פעם, רוב הזמן אתה לא רוצה את זה פתוח, כי זה תופס לך המון מקום. אז תזכרו את הקיצור דרך הזה. אתה מביא את זה, סוחב משהו בפנים, ביי ביי. עכשיו, למה אגב זה עדיף על ה-F5? כי זה לא מסתיר לך את הפרויקט. הרבה פעמים אתה רוצה להביא משהו לנקודה ספציפית בפרויקט. ממן לך שתי מסכים, אתה מתחיל לעשות כל מיני כאלה. כן, ולגרור את זה מפה ולחפש איפה אתה יכול לשים את זה ושלהביא את הדברים. אז פה הם הלכו על ה-Ableton approach שהייתי אומר, בלי להתבייש. כן, של מין, אתם יודעים, בראוסר בצד, גרור את מה שאתה רוצה וסע. אז בואו נגיד שאני עכשיו רוצה טופים. טראמס, ביטס, בואו נעשה אודישן קטן, נמיך פה רגע, שלא יהיה לנו איזה פיצוץ. דאבל קליק, צ'אק, נכנס לבפנים. כן, או אגב, אם אין לי שום ערוץ, אני גם יכול לקחת אותו ולגרור אותו לאן שאני רוצה. זאת אומרת, יש לי קשר עין עם הפרויקט. במובן הזה זה מאוד מאוד נוח. כן. אתה יכול להגדיר את המיקום של ה-Define Location, כמו במדיה הגדול? מה זאת אומרת Define Location? אה, חיפוש. יש לך פה מין טריק כזה רק עם ה-Favorites. אם אתה רוצה יותר מזה... כן, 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 כן. זו שאלה מצוינת. הרי... פה יש לנו את הטרי הזה, את הבראוסר, נכון? שאני יכול להגיד לו, איפה חפש מדיה? ואחד העין, הוא שם לב שאין את זה פה, זה נכון. פה יש רק את הפייבורטס, את המועדפים. עכשיו, אתה מייצר את המועדפים, הרי מפה. עכשיו, בדרך כלל יש לך כמה מקומות מועדפים לחיפוש. אז נגיד שאני נורא אוהב את התיקייה, אין פה הרבה דברים, נכון? אז נגיד סטיינברג, אוקיי? אני רוצה להוסיף אותה לפה, למרות שהיא כבר פה, אגב, בוא נמחק אותה. אין, זהו. בוא נמחק הכל, אין. X, אין, אני מוחק את כל הפייבורטס. כשלוחצים על זה, זה מוחק כאילו את מה שהפייבורטס שמסומן פה. ביי ביי דוקיומנטס, ביי ביי זה, לוקל דיסק. ביי ביי דסקטופ. ביי ביי מיוזיק. זהו, אין לי פייבורטס. ואז אני רוצה לשים בפייבורטס את מה שבאמת בדרך כלל כאילו שימושית, ה-VST Sound. מי שלא יודע, VST Sound זה כל מה שמגיע עם קיובייס במקום אחד נוח לחיפוש. זה ה-Content. Factory Content. אני אומר לו, go, אני רוצה אותך בפייבורטס. Add. איך לקרוא לזה VST Sound? הנה, הוא נוסף לרשימה. ואז עכשיו זה יהיה לנו נורא ברור, הנה שזה, אתם יודעים, נורא קל לראות עכשיו שזה הדבר הכי שיש לנו. אז כולנו יודעים בדרך כלל איפה הדגימות נמצאות, אתה שם לו 2-3 favorites, זה נקודות מפתח, אתה לא צריך לרדת לרמת הפולדר, שזה יש את הפילטר, או את החיפוש השמי. בום! זהו. אז הנה יש לי את העסק הזה. בוא ניקח לנו את איזה משהו קטן, סתם בשביל להושיב את זה ביחד, אני מזכיר למי שלא יודע, המדיה באחד היכולות המגניבות שלו, מעבר לזה שהוא מוצא דברים מהר, האודישן כבר נעשה בטמפו של הפרויקט. זאת אומרת, אם הפרויקט של עכשיו, בוא נלך עם הלופ של הטופים, הוא ב-175. כל חומר שאני אביא לפה, בהנחה שהכפתורים האלה דולקים, אלה, אתם רואים את זה ואת זה? זה וזה? אני מדליק את שניהם. כבר האודישן מתבצע בטמפו של הפרויקט, ואז אתה יכול לקחת דברים שהם בכלל מעולם אחר, נגיד, בוא נקרא לזה לופ של אלקטריק בייס, לא יודע מה, נפקס אותו על אודיו, מפה בוחרים אגב את סוג המדיה, אתם רואים את האייקון פה, סיגמה זה הכל. זה מלא, אני אצא. רק אודיו. בום. זה ה-level של האודישן. וזה לופ שהוא במקור בא מ-90, כרגע אנחנו שומעים אותו ב-175, בואו נשמע ביחד. מגניב. ניקח אחד אחר. יאללה, כנס, דאבל קליק. כן, וכן הלאה, וכן הלאה, וכן הלאה. זאת אומרת, לא משנה מה אתה בוחר, הכל נכנס בטמפו. נורא נוח מהבחינה הזאת.
אז זה המדיה ביי החדש. עכשיו, יש לו שתי לשוניות. ובגדול, קיובייס, כשהם קפצו לגרסה 7, הם עשו מהלך כזה, בעקבות תורת המינימליזם החדשה, של בוא ננסה לשמור על הדברים במסך אחד עד כמה שאפשר. התוצר של זה, זה הלשוניות האלה שעכשיו מתחבות בכל מקום. אוקיי? זאת אומרת, רוצים לדחוף יותר מידע במסך אחד, אז תמיד חפשו את הלשוניות. גם במיקסר, שאולי יותר מאוחר קצת נראה אותו, למרות שהוא לא כל כך ספציפית בשמונה, לא עשו פה משהו ממש חדש, יש את הלשוניות האלה בכל מקום. כן? והם עושות דברים שונים, אז look for the tabs, זאת אומרת, אם גם אני פותח נגיד איזה ערוץ מידי, או טוב, מידי זה לא דוגמה טובה, איזה ערוץ האודיו, אז יש לי שתי לשוניות כאן, עוד לשוניות פה, הכל הפך להיות tab-based. חסר לך אינפורמציה, תחפש איזה tab. כזה כלל כללי כזה. הלשונית השנייה שיש פה, AVST instrument, זה בעצם F11 של פעם. F11 של פעם עבר מתיחת פנים מאוד מאוד משמעותית, ואני לא אכנס לפעם יותר מדי אלה מכנים שאלות על זה. כי זה לא ספציפית משהו שעשו בשמונה שהוא משמעותי, זה עוד ב7.5 שינה את הפנים שלו לגמרי. זאת אומרת, אם פעם פה רק היית רואה בעצם כלים של מידי, בדרך כלל מולטי טימבריאליים, היית שם פה, נכון? כלים שאתה רוצה לחבר אליהם הרבה ערוצי מידי. אחרת, סתם תפתחתם בערוץ אינסטרומנט, לא צריך את זה. פה אתה תראה עכשיו גם את הכלים שהם מולטי טימבריאליים ומחובר אליהם ערוצי מידי, מה שנקרא רק אינסטרומנט, זה המינוח החדש. רק, שמתם ברק, נחבר אליהם ערוצים. פה גם הטרק אינסטרומנט יופיעו. זאת אומרת, גם הכלים שפתחת בתוך ערוצי אינסטרומנט גם יופיעו פה. למה? מתוך מין מחשבה כזאת של כל הכלים הווירטואליים שהשתמשת בהם, הנה הם פה. יחידת בקרה כללית כזאת. עכשיו, איזשהו חצי מילה על העניין הזה של ערוץ אינסטרומנט. זה כבר לא נקרא ערוץ אינסטרומנט, זה נקרא ערוץ אינסטרומנט 2. עוד פעם, תבדילו בין טרק לרק עוד פעם? טרק זה מה שנמצא בתוך האינסטרומנט טרק. אתה זוכר מה זה אינסטרומנט טרק? אתה שם כלי בפנים, סע. הכל נמצא בנקודה אחת, זה לא נמצא במקום אחר. Self-contained unit, חצי המידי, חצי האודיו, הכל נורא נוח. יורד פה גשם בכיתה או שמישהו מקלף סוכריה? לך על זה, רציתי לדעת מה אני שומע. אז הנה ערוץ אינסטרומנט, ואני אקח פה נגיד איזשהו כלי, אני אקח את Groove Agent, SE, שגם זה יחסית חדש. כלי מאוד חזק. נותן פייט לא קטן, תאמינו או לא, לבטרי. ואני מת על נייטיב אינסטרומנטס. אבל הנה, אני אגיד לכם בחצי מילה, למה אני אפתח את זה ולא את בטרי? דרג אנד דרופ. אוקיי? הנה הדברים הקטנים, שלפעמים אתה לא תבחר כלי רק בגלל שאי אפשר לעשות דרג אנד דרופ. כן? אני עכשיו רוצה לקחת דגימה שלי, זרוק אותה. עם בטרי, לך תמצא את הפולדר שזה נמצא דרך הבראוסר ולעשות. אין דרג אנד דרופ לנייטיב אינסטרומנטס, גם לקונטקט אין. וזה מבאס, כשאתה רוצה לעשות דברים נורא יצירתיים עם החומר שלך. אז הרבה פעמים אני אעדיף את הכלי הזה, בגלל שיש לו דרג אנד דרופ. בסדר? אז הנה הוא, יש לו עוד כמה דברים חדשים פה, אולי נראה חלק מהם. אבל כעיקרון מה שרציתי שתבינו, אתם יודעים מה, אז אולי רגע, אני מחליף את זה רגע דווקא בכלי מולטי טימבריאלי, בהליון סוניק אסי. לא נראה לי שיש פה מישהו שלא מכיר את זה. כן. הנה הסאונד, הברירת מחדל היום. כן? נקרא לזה נגיד פיאנו. ואני אשים פה באמת את הימה, הוא הצ'אנס הכי טוב פה לפסנתר בדבר הזה. עכשיו שימו לב שאני מנגן, בואו נספע אותו נגיד בצבע, אני לא יודע אם כולם מכירים את זה, נכנס בשבע או בשבע וחצי, נכנס העסק הזה של תמונות. בהתחלה זה נראה קצת מצועצע, קצת הפכו את קיוביס אני יודע, בנד אין דה בוקס, אבל מסתבר שזה מאוד יעיל. אוקיי? זאת אומרת, גם אם זה נראה מצחיק פה, ב-F3 זה מאוד מאוד יעיל במיקסר, כן? אנחנו יכולים להגיד לו pictures. אז אתם יודעים, שיש לכם טמפלייט של עשרות ערוצים, הנה עוד משהו שעוזר לך להבין מהר מה עומד מולך. כן? זה הדברים האלה שמקדמים עבודה מהר. יש לי טמפלייט של איזה 90 ומשהו ערוצים, זה מאוד מאוד עוזר לי להבין מה אני רואה. זה עוד משהו שמקל על עבודה. מעבר לצבעים ושם, אייקון, זה גם דבר חזק. אז הנה זה. עכשיו, מה אנחנו יודעים על ערוץ אינסטרומנט? הוא לא מתאים לכלים מולטי-טימבריאליים. זה כבר לא נכון. זה לא נכון החל מגרסה 7.5. פעם לא היה לו בכלל מידי צ'אנל סלקטור, נכון? לא היה את הדבר הזה. זה היה שמור לערוץ מידי. זאת אומרת, אני יכול תיאורטית.
מנגן פסנתר, ושימו לב אגב שזה מופיע ב-F11, ראינו. הוא מופיע כטרק אינסטרומנטס כי הוא מעל הבר, אתם רואים את החץ למעלה, זה מאוד לא אינטואיטיבי. בכללי, סטיינברג יש תכונה מופלאה לעשות דברים אינטואיטיביים וסופר לא אינטואיטיביים בעת ובעונה אחת. יש לנו פשוט מין לוג'יק מאוד מאוד, אפרופו לוג'יק, מאוד מאוד, לא יודע איך להגדיר את זה. צריך להתרגל לזה, זה כמו שפה מסוימת. הם לא מצטיינים באינטואיטיביות. כן, זה מוזר, אבל הנה, נגיד, כל מה שמעל, יום אחד אתה מבין את האיקונוגרפיה הזאת, ואתה מבין שמתכוונים, אוקיי, אלה של הטרק אינסטרומנטס. אלה מלמטה יהיו מולטי טימבריאלים רגילים. בסדר? אז אני עכשיו פותח ערוץ מידי רגיל. אוקיי? אני יכול לחבר אותו, למרבה הפלא, לערוץ אינסטרומנט. פעם לערוץ אינסטרומנט היה בלעדיות על הכלי, זה כבר לא נכון, החל מ7.5. יכול לחבר את זה אליו. ולהגיד לו, אתה תהיה בקומה 2, ואם אני מנגן על משהו פה, אני רואה שזה נכנס לקומה מספר 2. ואז אתה רואה את זה, אתה יכול לפתוח עוד סאונד פה, אני לא יודע מה. או, זה נשמע טוב. או, הנה, 90's hit. ושניהם בעצם יוצאים מי? מאותו הכלי שבעצם נמצא בתוך ערוץ אינסטרומנט. זה VST אינסטרומנטס החדש, והטרק... איך קוראים לזה? טרק אינסטרומנטס 2, זה השני. מולטי טימבריאלי. בסדר? זה לגבי זה. אז זהו, שעוד יותר תשתשו את זה, נכון? הייתי אומר שאתה צריך היום מידי רק כשאתה רוצה גישה לכלי חיצוני. בעבר לזה, זהו, באמת נגמרו ההבדלים. ולזה אגב יש יתרון גם בחיבור לכלי מולטי טימבריאלי, כי את זה אתה יכול לשמור כפריסט יחד עם כל הערוצי מידי. ולשלוף אותם בבום, פאק. אתה יודע, זה... ערוץ אינסטרומנט עם כל מה שמחובר עליו בערוצי מידי, ולשלוף קומבינות של עשרות ערוצים. הרי אי אפשר לשלוף קומבינה של ערוצי מידי ואת הכלי ב-F11, כי אין בעצם פריסט לכלי ב-F11 כרק אינסטרומנט. אתה יכול באותה מידה לפתוח ערוץ אינסטרומנט ולחבר אותו לאינסטרומנט? לא, זה כבר לא. כי ברגע שאתה תגיד לו להתחבר לכלי, הוא מראה לך את הרשימה, אתה יודע, של הכלים וירטואליים, הוא יגיד לך פורטים קיימים. זה... בסדר, אז הנה עוד איזה הסבר קטן למה שקורה פה. נעיף את זה. בואו נעבור לדברים אחרים. רקס, דיברנו, או הנה כמה דברים קטנים שאפילו במניו לא ראיתי שהם מוזכרים, אבל כדאי לדעת אותם. אם אני בתוך הקי אדיטור, הנה דברים קטנים שנורא אהבתי. אתה נגן תו. רגע לבדוק מה זה. איזה קטע? 805. מישהו על 8? לקחו את זה בחזרה, נקניקים. מי שעל 8, שיבדוק את זה בבית, כשאתה נגן על תווים פה, כנראה זה הבאג, אז הם הופיעו פה בפסנתר באדום. וזה היה הרבה יותר טוב, כי אז אתה רואה מה אתה עושה. זה היה ממש נהדר. אבל אגב, יכול להיות שאני מקשקש. יכול להיות שאני שוכח שזה קורה רק בלייב. תנו לי להגיד לראות. הנה. תשכחו מזה, זה לא הבאג. אוקיי? זה לא היה פעם. זאת אומרת, יש לך קבוצת תווים, אתה בוחר אותם פה, אתה רואה מי הם כאן, ואתה לא צריך לעקוב אחרי הקו הזה ולהבין מי זה זה. כן, או לנסות להבין מה אתה רואה. אתה רואה בדיוק מה זה. הנה הדברים הקטנים, אתם מבינים? אלה דברים קטנים שבאמת עושים את העבודה. זה כל כך קטן שהם לא רשמו את זה אפילו במניואל. לא שאני ראיתי לפחות. בסדר? אז זה לגבי זה, הנה עוד כמה דברים נחמדים. אם אני לוקח עכשיו נגיד כמה ערוצי מידי, ולא משנה מה, ואני סתם קשקש פה עכשיו קשקוש. מה? מה אתה אומר? זה משמונה הקטע של הסימום תווים באדום? כן. לוקחתי שתי ערוצים, קליק ימני, אני מכניס אותם לפולדר טרק, יש דבר כזה שנקרא פולדר טרק. זה היה כבר. הקיצור דרך נכנס בשבע או 7.5, אבל זה לא היה, תראו זה מגניב, אתה רואה את המידי מבחוץ. על גבי המאסטר פולדר טרק, וגם אם היה, נגיד איזה חתיכת אודיו או משהו, בוא נעשה את זה מעלתי נגיד. הלשונית השנייה, נגיד, לא יודע, תביא את זה, לא משנה מה. נזרוק אותו גם לתוך הפולדר, בום. אז אתה רואה גם את זה בפנים. נכון? זה נורא נוח. העסק הזה, זה עוד... מה יש שם? אפרופו, אם אנחנו כבר בוויז'ואל, אני הולך רגע למיקסר, אני מוסיף את התצוגה של המיקסר, ואגב, עוד פעם, משתמשי קיובייס 5, או גם 6, בכלל לא מבינים מה זה. אוקיי, אבל בקיובייס 7, העיפו את המיקסר הישן, והטוב, הוא היה טוב, והחליף אותו במיקסר שאין לו תחליף.
מיקסר החלומות, אין משהו שאתה לא יכול לעשות במיקסר הזה, הוא מדהים, והוא רק משתפר מגרסה לגרסה, סופר ורסטילי. אפשר להתווכח על הלוק, אבל הפונקציונליות היא מדהימה לפי דעתי. אני מוסיף לו כרגע, אתם יודעים, זה תמיד באיקונוגרפיה של קיובייס, סימן מוסכם להוסף הסר אזורים מהתצוגה, וזה בדרך כלל שיפט F2. אתה לא רוצה להתגלגל עד לפה ולחוץ על זה? זה תמיד שיפט F2, בכל מסך שאתם נמצאים. אני מוסיף כרגע את המיטר ברידג', נכון? זה התצוגה של המיטרים פה למעלה. אני שם את הבאס בסולו כדי שלא יהיה לנו כאילו כל הקשקושיאדה שעשיתי שם במידי. אני חושב פה קליק ימני, לראות את זה גם ככה. עכשיו, זה משהו שקיים בניואנדו כבר המון המון זמן, פשוט שאלו את זה לתוך קיובייס. מי שלא מכיר ניואנדו זה האח הבכור של... האמת שהוא לא הבכור, אבל נחשב כאילו הפלאגשיפ של סטיינברג. זו תוכנת פוסט פרודקשן, היא עולה בערך $1,000 יותר, לא לגמרי ברור על מה. והיא כאילו יש את ה-dedicated features, כאילו זה קיובייס פלוס dedicated feature לפוסט פרודקשן. בסדר? אז זה היה שם והם הביאו את זה לפה, זה מגניב לגמרי. יש לכם 3 שניות לפני, וזה הספוט כאילו שבו האודיו נמצא. חגי, מה זה יכול לתת לי? מה זה? איזה מידה זה נותן לי? איזה מידה? מיטר רדיו. אתה רואה את הווייב, תשמע, אגב, זה לפני אפקטים. אוקיי? אתם לא רואים מה זה עושה לווייב, נגיד האינסרטים, זה מאוד חשוב ההבחנה הזאת. אתה לא רואה אותו, נגיד, אחרי קומפרס, אתה מבין מה קורה לאטאקים שלך. זה פרי סקשן. ממש שם זה נמצא. איזה מידה זה נותן לך? תראה. אתה יכול עכשיו בנקודות מוזיקליות גם פה, ולא לדפדף לכאן. אתה רואה פרייזינג. כן? לקוחות מתים על זה. זה הכי חשוב. אתה שם את זה בגדול, כן? הופה. נראה מאוד מרשים. בסדר. כן. יאללה. אז זה לגבי זה, מה עוד יש לנו בזה? או הנה כמה דברים, וזה, אתם רואים, זה מתחיל מהדברים הפשוטים, ובאמת אני מוחק את כל הקשקושייד, אני אשאיר נגיד רק את הבאס כרגע, נעבוד עליו כאיזשהו רפרנס. ה-Edit Channel Settings, תראו, משתמשי קיובייס 6 ומטה, עוד פעם, זה נגזרת של המיקסר החדש, אוקיי? גם זה שינה את פניו מקצה לקצה, כי עיקרון, אני אגיד את זה בקצרה, יש מה שנקרא Channel Strip עכשיו. וה-Channel Strip זה מין חבורה כזאת של מאבדים דינמיים. לא רק מאבדים דינמיים, זה Signal Processors, אוקיי? תעשו איזו הבחנה בראש רגע בין אפקטים לסיגנל פרוססור, זה לא הרוורבים, דיסטורשנים טיפוסיים ודיליים, זה יותר הברד אנד באטר אפקט שאתה צריך בשביל לאבד את מקור הסאונד שלך, בשביל לתת לו סאונד טוב, וזה בדרך כלל EQ, קומפרסור, לימיטר, אקספנדר, אנבלופ שייפר, די-10, דברים שאתה בדרך כלל, אתה רוצה כמעט על כל ערוץ, כן. הם שיפרו את המאבדים, את האיקווים מבחינת סאונד, מבחינת איכות? לא. לא שאני יודע. אני לא חושב שהייתה ממש בעיה, אבל הם האיכות שלהם, ואני גם אתן לכם טיפ אגב. אתם רוצים שהפלאגינים של קיובייס יצלצלו טוב, תעבדו ב-96 קילו הרץ. אוקיי? מי שהמחשב שלו יכול לעמוד באודיו, סטרימינג, עם דיסק טוב, אם תעבדו ב-96 קילו הרץ, הפלאגינים האלה עובדים פי 2.5 יותר מדויק. כי עד כמה שאני יודע, אין להם אפסמפלינג מובנה. ובלי להיכנס עכשיו למבוא לאודיו דיגיטלי, ומה אומרים הדברים האלה? כשאתם עובדים עם UAD, שרוב האנשים שעושים מיקס, או עובדים עם הארדוור, או עם וייבס, או עם UAD. UAD פופולרי מכיוון שיש להם CPU שלוקח את כל הנטל אליהם, ומה הוא בעצם עושה? הוא עובד בסמפל רייט פנימי מטורף. ככל שהסמפל רייט יותר גבוה, הפלאג עובד יותר טוב. זה עובדה מתמטית. כי הוא יותר מדויק, אוקיי? תריצו את קיוביס ב-96 קילוארץ, וה-EQ מצלצל אחרת, בדוק. אם אתם יכולים להרשות לעצמכם את זה מבחינת משאבים. 96 קילו הרץ. כן. בדרך כלל זה 44-100 שזה על הכיפק. אבל מיקסים בדרך כלל עושים ברזולוציה יותר גבוהה, אז לוקח את זה לאיש המיקס, או שיש לו UAD, ואז ב-UAD אתה לא צריך לעבור ל-96 קילו הרץ, כי אתה נותן לו 44-100, הוא עושה אפסינג בסמפלינג בכניסה לפלאג, ודאון סמפלינג עוד פעם ביציאה החוצה. זאת אומרת, הוא עובד ברזולוציות מאוד גבוהות, עושה את העבודה נורא נורא טוב, מחזיר לך את זה קומפקטי. כן? אז זה כגיידלן. עכשיו תראו, הסטריפ, יש בו שינוי. ב-8 הכניסו פה פשוט מודול חדש. נגיד, יש גייט, קומפרסור, די-10, לא היה פה די-10 פעם. פה ברובריקה הזאת היה רק את האנבלופ שייפר. זאת אומרת, מהחצים האלה, במידה ויש אפשרויות, אתה יכול לברור.
עכשיו, מה היתרון של זה? אין לזה ממש יתרון אמת, פרט לזה שזה כאילו מפנה לך את האינסרטים לדברים אחרים. מובנה. סאטשוריישן, יש לכם מלא סוגים של דיסטורשנים פה, שלוש האמת, זה לא כזה מלא. מגנטו זה טייפ סאטשוריישן, עוד סוג של טייפ סאטשוריישן, טיוב סאטשוריישן, רוויה, בוא נגיד, קלה עד בינונית. זה לא פאז, זה לא דיסטורשן של מגבר שיחרף לכם את הסאונד. אתה רוצה את זה, לך לאינסרט. שים דמי מגברים או דיסטורשן פרופר. ואחרון חביב, לימיטר עם שלוש סוגים, בריק וול, מקסימייזר, סטנדרט לימיטר, וואטאבר. זה בנוי כאילו רק לפלאגים של קיובייס או שאפשר לשים? אך ורק פלאגים של קיובייס, זה לא פתוח לסרט פארטי. אתה רוצה סרט פארטי, תבוא לפה, שים אותם באיזה סרט שאתה רוצה, איך שאתה רוצה. אוקיי? עכשיו, עזבו רגע את הצ'אנלסטרי, בוא נאפס אותו, מי שלא יודע, אגב, זה הכפתור של הבייפס, נכון? הנה טיפ קטן. זה שווה ערך, אגב, ללבוא ולעשות את זה מכאן, נכון? בייפס, אני פה. כן, זה לא חדש. אבל אני לא חושב עם קונטרול על הדבר הזה, אני יכול לעשות ריסט ולאפס הכל. וזה תופס גם לגבי אינסרטים, אתם יודעים, נגיד, שמתי פה איזה משהו, ועוד אחד, ולא יודע מה, ואני רוצה בבת אחת למחוק את כולם, קונטרול קליק על זה, ריסט. זה אני לא חושב, אני לא זוכר. נעשו את זה בבית, כמו שאומרים. כן. זה פוסט-פיידר או פרה-פיידר? כל אלה שפה הם פרה-פיידר, 7 ו-8 הם פוסט. כן, לא. אין את הצבעים האלה יותר כמו שהיה פעם. זוכרים פעם? מי שזוכר. לא, והצ'אנל סטריפ, כאילו, הוא בשרשרת. הצ'אנל סטריפ הוא איפה שאתה רוצה, כי אתה יכול להחליף. אתה רואה את הכפתור הזה? זה גם, זה חדש לפי דעתי. 7, אולי 7.5 היה את זה. האם אני רוצה אותו לפני האינסרט? או אחרי האינסרט? עד 7 לפי דעתו היה קבוע אחרי האינסרט. אני זוכר נכון. יש לך משחק עם העסק הזה. למה לא? זה הולך מנהיה יותר מודולרי. כן, תראו את ביטוויג לדוגמה. היום אתה יכול לשים בערוץ אחד, גם האודיו וגם מידי. למה לא? אולי גם זה יגיע. אז הנה זה בא. יש לי פה את האינסרטים, הנה עוד טיפ אחד קטן. הנה שני טיפים קטנים לגבי האינסרטים שאין לי מושג באיזה גרסה הם נכנסו. נגיד דרייבר, לא יודע, של נייטיב אינסטרומנט. ניקח עוד אחד. סוליד EQ, נגיד. עכשיו תראו. נגיד, פתחתי 3 פאנלים, 3 אפקטים, סגרתי. עכשיו, אני רוצה בבת אחת לפתוח את כולם. לא בא לי לעשות דאבל קליק, דאבל קליק, ואז הוא נעלם לי, וזה מתחיל המלחמה הזאת של החלונות. כן? אם אני לא טועה, הנה, Alt Shift על ה-E, אוקיי? Alt Shift על ה-E פותח לך את כל האדיטור של כל הפלאגינים, זה נורא נוח, ו-Shift על ה-E מסוגר אותם, Alt Shift, שיפט אי, צ'אק, הנה עוד דברים קטנים שמטיסים לך את העבודה. בנקודה האחרונה לגבי אינסרטים, אפשר לגרור אותם גם החוצה, אם אתה לא רוצה אותם, פשוט לזרוק אותם בחוץ, דרג, אאוט. ביי ביי, לא רוצה אותך. עכשיו לגבי ה-EQ, הוא קיבל שיפוצים קטנים, אבל סופר חשובים לפי דעתי. כן, ספציפית ל-8. ומה הם? אם אתה עכשיו מזיז, יש לך מקרא בצד שמאל למטה, אתם רואים אותה? והיא גם מזדהה בפיץ'. זה לא רק תדר, זה גם פיץ', יש פה מישהו אבסולוטי? לפעמים אתה שומע איזה משהו מפריע לך באיזה סאונד, אתה אומר, איפה הצי הזה מגיע? אתה יכול לבוא היום לפה ולהגיד לו, תשמע, B3 מפריע לי. ואז הוא אומר לך, אוקיי, זה התדר הזה והזה. אוקיי? זאת אומרת, אני יכול להקיש ישר תדר לבפנים, ואתם יודעים, יש גם טבלאות שמשוות כאילו, הארצים, מה זה אומר בפיץ'. זה נורא נורא עוזר, כי לפעמים יש לך איזה רזוננס מאיזה איזה סנר, אתה שומע ממש רינגינג כזה, ואתה יודע מה הפיץ', ואתה לא מצליח למצוא אותו. אתה רגע לפסנתר, אתה מנגן, מה הוא? אתה אומר, זה, ואז אתה מקיש פה עוד, אני יודע מה, E5. אתה אומר לך, 1319. ואם אני מדליק את זה, אני יודע שאני אבאז, תקלו על העכבר פה, בפינה השמאלית התחתונה, כאילו פה. פה, שאני בא לפה, הוא אומר לי שזה E5. כן? וזה נורא נורא יעיל, כי אתה יכול ממש לתפוס עכשיו דברים בתדרים. לדעת מה אתה מזיז. E5, 1.34, כאילו יוצא. יעיל. וזה בכלל, אני שלא מכיר, אז יש לכם את הספקטרום מובנה כמובן. זה נלקח מ-Vox & Go. מי שמכיר את הפלאגינים שלהם, מהספן.
עשו איתם איזה שותף. אז אגבי ה-EQ folder display ראינו, אם כבר התחלנו אגב עם ה-channel strip, אז אמרנו שיש D10 מובנה, אז לגבי ה-D10, שזה פלאגין סופר שימושי, לא רק לווקלס, גם על אייטים, נכון, קרשים, כל מיני דברים, שאתה רוצה להעיף את הסאלה בלי לשבור את הראש, אז הוא זכה למתיחת פנים מאוד משמעותית, וזה כבר לא רק D10, זה D-anything. זאת אומרת, אני רוצה להגיד לו, תשמע, אני לא רוצה את התדרים בין פה לפה. ואז בעצם יש לך Band Dependent Compressor. הרי D10 זה בעצם קומפרסור תלוי טווח תדרים מסוים, נכון? אתה אומר, אתה עובד באזור של 8, 10, 12, איפה שהס מתרחש. עכשיו אתה יכול לצטעם לתפוס איזה תדר מעצבן, ולהפוך אותו כאילו ל-One Band Compressor, זה מגניב, כי לפעמים יש לך נגיד איזה טרק, לא יודע מה, באז, ומשהו ב-200 מרץ מעצבן אותך, כשהוא מנגן אבל חזק, לא חלש. אם אתה עושה בורו ב-EQ, כל הזמן ה-200 מרץ האלה מתפקששים. אז אנשים משתמשים במולטי-בנד. לפעמים מולטי-בנד זה over-qualified של פעולה כל כך פשוטה. קח דבר כזה, תגיד לו 200 מרץ, תפוס אותו. ברגע שהוא חורג מ-X volume, תרגיע. חיים קלים. סופר שימושי, יש לו גם סיידצ'יין, כי זה VST3.5. כן? יש לו גם לייב מוד, שמוריד את ה-latency, אם אתם עובדים עכשיו בלייב. מה זה? כן, זה כבר ממש רק ל-8, ואם כבר התחלנו עם זה, אז בואו נראה את ה-dedicated plug שהם רק ב-8. ובואו נראה גם אם ברמת הוויז'ואל סגרתי את הכל, לא, אני אסגור קודם משהו ברמת הוויז'ואל, ואז נעבור באמת לאפקטים בצורה מסודרת. כי התחלנו עם השינויים הוויז'ואליים, אז דבר נוסף ויזואלית שהשתנה, זה הוא היה, אבל הוא קיבל מקום של כבוד, זה ה-workspaces. זה תפריט שלא קיים ב-Q7.5 ומטה. היה workspaces, אבל הוא מאיזה שנגזר אצל ה-Windows, פה הם קבעו אותם למטה. עכשיו, זה אחד הדברים היותר שימושיים שיש. קיצור דרך המובנה של זה, אגב, זה W, או לפחות זה היה W, מה הם עשו את זה עכשיו? Organize, זה כנראה עדיין W, אבל אולי מחקתי את זה בטעות. זה פותח לכם את הדבר הזה. עכשיו, מה זה אומר workspace? Workspace זה איך נראה שטח העבודה שלך. נגיד, אני עובד עכשיו על איזשהו פרויקט, אני מסדר אותו כמו שאני רוצה. אני רוצה שהטרנספורט בר יהיה פה, אני רוצה תצוגת זמן, נגיד, הנה, יש לנו פה ב-Devices, את ה-Time Display, הנה, שיציג Seconds, בגודל כזה, שישב לי פה. אני רוצה לשמור את זה כמצב עבודה, שאני מגדיר אותו כ-Scoring for Film. אתם יודעים מה? הנה, F8. F8 זה גם מסך וידאו, ואני רוצה אותו בגודל כזה. ואני רוצה לשמור את זה כתצגת מסך לסקורינג, אתם יודעים, ואז בלחיצת מקש, טק, שלוף לי את המצב הזה, כי מטרקינג עברתי לסקורינג, או למאסטרינג, או לאדיטינג, או לא יודע מה. הכל מתחיל לגרור חלונות. אז עוד פעם, W, אני די בטוח שזה דיפולט, אני לא יודע למה פה זה לא עובד. אני מוחק רגע את כל מה שיש פה, הדברים האלה. כן, back to zero. נד, אין כלום. כן, ואז המחק לי גם את מה שעשיתי. אז נעשה את זה עוד פעם, F2. אתה תהיה פה, F8, אתה תהיה פה, ונוסיף לנו את התצוגת זמן, time display, הנה, כן, זה על bar seconds, אני רוצה לשמור את זה. Workspace, כרגע אין workspace, אני אעשה לו add workspace, ואני אתן לו שם. קרא לזה scoring. עכשיו, אני יכול להחליט, אגב, האם הוא גלובלי או ברמת הפרויקט. אני בדרך כלל מייצר אותם גלובליים, כי אז הם הולכים אותי מפרויקט לפרויקט. למה לי לנעול את זה ברמת הפרויקט? אם זה משהו ספציפי, אז תעשו את זה. בום. מרגע זה והלאה, כל פעם שאני נלחץ על Alt 1, אני חוזר למצב הזה. זאת אומרת, אם אני עכשיו עושה דבר כזה, ביי ביי, ביי ביי, אתה לפה, מסך הזה מקוות, ובכלל שיהיה ככה. Alt 1 תמיד מחזיר אותי לזה. ואתה יכול לעשות כמה כאלה שאתה רוצה. בוא נעשה עוד אחד, בוא נעשה אחד למיקסינג. אז נגיד, אני לא רוצה אותך, ואת החלון המרכזי אני רוצה לצמצם בחצי, ומתחתיו נשים מיקסר. הנה נגיד ככה, F3, בוא נכווץ אותך קצת, הנה, נשים אותו פה ככה, וזה המצב שאני רוצה, זה מיקסינג סיטואשן. אין פה המון ערוצים, אבל הבנתם את הרעיון, כן? אתם יודעים מה? בואו נוסיף כמה ערוצים. בום. בסדר? בואו נזיז רגע את המאסטר ימינה.
בוא אגב, אולי נוסיף גם את המאסטר אאוט, איזה נחמד, המיטר ברידג', לא המיטר ברידג', איפה הוא? הנה, קונטרול רום. אה, הוא שם. הוא פשוט מחוץ לתחום שלנו, אז רגע, בוא נביא אותו. הנה הוא. בוא לפה. תראה לנו את המיטר. אתם מבינים, במקום לעשות את זה כל פעם, זה פעם אחת וזהו. האמת שהמיטר נראה מגוחך בגודל הזה, אבל לא משנה. שיעור אותו. והחלוקה ביניהם תהיה כזאת וכזאת, לא משנה. הבנתם את הרעיון? אני רוצה לשמור את זה. אולי פה נעשה עוד איזה G קטן, שנראה את הערוצים. הלאה. Workspace. Add a workspace. קרא לזה מיקסינג. לא בא לי. זהו. אלט אחד, אלט שתיים. אלט אחד, אלט שתיים. בסדר? שמחה לאיש העמל. מי שעכשיו מסתכל על תוכנו אומר, אז מה? Workspace הזה, או הנה דבר מגניב גם למי שעובד הרבה זמן, והנה משהו שכולנו סובלים ממנו יותר מדי. יותר מדי פלאגינים, יותר מדי כלים וירטואליים, לא יודעים מה יש לנו כבר במערכת ומה אין לנו. ואז אתה פותח, אתה רוצה לחפש, זה לא יודע מה, אתה רק רואה את הרשימה הזאת, אומרת, טוב, עזוב. כן? אנחנו צריכים איזה מנגנון חכם שיעזור לנו. מעבר לזה שאגב, יש מנגנון חכם כי יש חיפוש שמי. Distortion. הנה הם. כן? הנה משהו מגניב לאללה שהם עשו. פעם היה את ה... איפה זה? פעם היה פלאגין אינפורמיישן. היום הוא התפצל לשתיים. פלאגין אינפורמיישן ויש פלאגין מנג'ר. אז אם נדבר כרגע לפלאגין מנג'ר. פה למטה יש את מה שאתם כבר מכירים בתגדיר, איפה בקיובייס הפלאגינים שלו נמצאים. ואגב, אם אתה עושה עכשיו אפדייט, אז הוא גם אומר לך בסוף כמה הוא מצא פלאגינים חדשים שפעם זה לא היה. פעם היית עושה איזה אפדייט ולא היית בטוח אם התוכנה נתקעה או לא, כי לא היה שום ויז'ואל למה קורה. נכון? אתה לוחץ, נתקע או לא נתקע, כמה זמן עוד ניתן. אז אתה לוחץ על זה, אתה רואה בדיוק מה קורה, והוא חוזר לך עם תוצאות, מצאתי 4 כלים חדשים, מצאתי זה או לא מצאתי כלום. אבל הנה הקטע הנחמד, אני סוגר את זה, זה לא באמת מעניין, זה הדבר הזה, כן? מגן דוד. אני יוצר פה תיקייה חדשה. New collection, קוראים לזה collection. Empty, ואני אתן לו שם My Favorites. וזה ריק. והנה אגב, גם כל מי שמשתמש ב-UED יודע את זה. אתה קנית איזה 4-5 פלאגינים, אני אפתח הרשימה של כל ה-120 שיש להם. נכון? ואתה צריך רגע, מה יש לי, מה אין לי? אתה לא זוכר מה יש לך ומה אין לך. אני פותח את הניב במקום ה-SSL, במקום ה-API, לא יודע מה. אז יום אחד תזכר מה יש לך, ותעשה לך רשימה מסודרת, והדברים שאתה באמת עובד איתם. אני אגיד לו, תשמע, אני תמיד עובד, וכולם יודעים את זה, עם הביט קראשר, זה מחלה. כן? ועם ה-M סימולטור של Cubase, לא, לא אותו, איפה ה-VSTM פרק? הנה ה-VSTM פרק, הנה ה-VST בייס פרק, גם אותנו, אנחנו גם צריכים לדבר עליו, כן? ולא יודע, נגיד, אלה הפייבורטס שלי, אוקיי? ברגע זה, אם אני בא עכשיו לכאן, אני אומר לו, תחפש פלאג, אז הוא מראה לי רק אותם. אני תמיד יכול לחזור, אגב, מפה לרשימה המלאה. ואתם יכולים ליצור כמה רשימות כאלה שאתם רוצים, של your favorite plugs. Time saver. Workflow. בסדר? עד כאן השינויים הוויזואליים. שאלות? הכל ברור? כן. איך שומרים את הערוץ מאסטר שלא יזוז? שיהיה בצד ימין כאילו קבוע? נניח שיש לי, לא יודע, 100 ערוצים? כן. עכשיו אני לא רוצה שיבצר מצב, בוא נעשה אותו עכשיו פול קונסול. כבר לא קוראים לזה מיקסר, קוראים לזה קונסול, כן? אני רוצה עכשיו, מצב דיפולט אגב הוא כזה. אם אתה גולל ימינה, אתה מאבד קשר עין עם המאסטר. איפה המאסטר? לא, צריך לגלול עד הסוף בשביל לראות אותו. אתן לכם דוגמה למה אני אוהב את הזונס. בזונס אתה יכול להגיד, לא משנה איפה אני גולל, יש ערוצים שאני תמיד רוצה שהם יישארו לי בשמאל, וערוצים שנשארו בימין, וכל השאר שיגלול באמצע. אני בדרך כלל אוהב לראות את האפקס צ'אנל, לא משנה איפה אני בשמאל, את האוטפוט בימין, וכל דבר שאני רוצה אני מחפש באמצע. אגב, בכל מקרה אפשר לחפש מפה, זה הרבה יותר קל כבר לחפש כאן ערוצים. בדרך כלל יש להם שם הגיוני, לא כמו מה שקורה עכשיו.
יש לך גם חיפוש פה, ואתם יודעים, הנה, הופ, תחפש את זה ערוץ ספציפי, לא יודע מה. אבל נניח שעכשיו יש לי גם כמה ערוצי אפקטים, בואו נוסיף. נוסיף ערוץ אפקט, ריק, לא משנה, זה הדמיה, עוד ערוץ אפקט. מי שלא יודע, ערוצי אפקט זה ורוד במיקס קונסול. מי שלא אוהב את זה, אפשר לשנות את זה מהפרפרנסס, ממליץ להתרגל לדיפולט, כדי שכל מקום שתגיעו זה יהיה לכם מוכר, אבל אפשר לשנות את זה. אז אני אוהב אותם, נגיד, בשמאל. אני בא לפה, לזונס, אני רוצה אותם בשמאל, לא משנה מה. נכון? אתם רואים? ואני רוצה את המאסטר שלי תמיד בימין, לא משנה מה. ואתה יכול לסדר את זה איך שאתה רוצה, כפול, שלוש. כי יש לכם שלוש מיקס קונסולס. תמיד היה שלוש מיקסרים. תסדר כל אחד איך שאתה רוצה, נגיד מיקסר לתופים, בום. אם יש לך איזה פרויקט קווין סטייל, אם זה 70 ווקלס, פרויקט מיקס ווקלס, כן? מיקסר לווקלס, לא יודע, כל דבר שהוא מפלצתי כזה, תן לו מיקסר משלו. עוד שאלות. תשמעו, טריקי, אבל אפשר. אם יש לך את הפרפרנס שלך ואתה רוצה לנהל אותם מקום למקום, אז הנה הדרך הלא אינטואיטיבית לעשות את זה. כי הם לא רצו כנראה שיעשו את זה, או לא התכוונו שזה ידידותי. לכו לסטארט, All Programs, Cubase 8. פה יש מה שנקרא User Data Folder, שהוא בדרך כלל Hidden Folder, שאי אפשר להגיע אליו בדרך אחרת. תעתיק את זה, וזרוק את כל התוכן הזה למקום שאליו אתה מגיע. זה ה-Key Commands, קיצורי דרך, כל הפרפרנסס, כל ההגדרות שלכם. אני אגב מגבה את זה בלי קשר לגוגל. והיה ונדרס, נרמס, נפרץ, נקצץ, לא יודע מה קרה, הלך. צ'ק, אני מוריד את זה, זורק את זה על הפולדר שלי, ואני מרגיש עוד פעם שכאילו, אתם יודעים, שנים של פריסטים לא נמחקו לי מהחיים. הדבר הכי חשוב זה הפריסטים. והטמפלייטס. טמפלייטס, לא יודע אם הם פה, אבל הטמפלייטס. אני לא זוכר את זה כבר. פרויקט טמפלייטס, אם כן פה. או שלא. לא יודע, צריך לבדוק. חגי, ראינו פה וידאו, יש משהו פוסט פרודקשן שוידאו קיובייס 8 עובד? לא עשו שום שינוי. קיובייס יודע לעשות מוזיקה לסרטים מצוין. קיובייס, כן? כן. אתה יכול לזרוק סרט לבפנים, קיבלת את הסרט, מה אתה צריך יותר מזה? כל השאר זה המוזיקה. לא עורכים סרט בקיובייס. בדיוק, שם לך את הסרט. יש לי איזה אחד כזה להראות לכם. בואו נראה, Data Teachers, לא, זה לא אני, SSD, איפה אני? לא יודע אם אני פה בכלל. Projects? אני אינני פה, אין לי פה פרויקטים. אני אחרי זה אולי אשים אותם מהדיסק החיצוני. בסדר, אני אראה לך את זה אם אתה תרצה יותר מאוחר. עוד שאלות. בזמן שאני שולף את הדיסק. אוקיי, אז בואו נמשיך, תראו. עד כאן החלק האקדמאי למשתמשים ותיקים. הנה ה-Bells and Whistles, כמו שאומרים למי שעכשיו כאילו נכנס, תנו לי איזה פלאג מגניב חדש, תנו לי איזה אינסטרומנט, לא יודע מה. אני אסגור את זה. אגב, שימו לב שקיובייס הלכו על המק אפרוץ' במובן הזה של... זה תמיד נשאר כאילו כמסגרת עליונה, לא משנה באיזה תוכנה אתה. זה כאילו, זה המאסטר על פריים כזה, כן? פילטתי ב-8.05 אגב, הם שינו את זה גם. פתרו את זה, כי אני מאוד לא אהבתי את זה. כן, זאת אומרת, היית מוריד את קיובייס, זה עדיין היה נשאר למעלה, אתה יכול לעבוד את כל הדברים מווינדוס, אבל קיובייס עדיין נשארת למעלה, קצת כמו במק. אבל אני רואה שעכשיו זה נעלם, אז אולי ב-8.05 העיפו את זה. לשמחתי אז. בואו ניקח רגע, נסגור את הפינה של הוידאו בשביל נחום. הנה HD Mobile, Projects, Educational Projects, Cubase. מה יש לנו פה? טוב, הנה אנטיקה, לא משנה, אבל רואים פה וידאו. הנה, אתם רואים? זה עם טמפלייט של סקורינג. יש לך ערוץ וידאו, הוא מריץ את הפריימים, תחץ F8, אתה יכול לראות את הסרט, לשמוע מוזיקה בסרט, נכון? ואז נוסיף את כל האפקטים בפוסט פרודקשן והמוזיקה וכן הלאה. והמחשב ממש לא יודע להעביר את זה אליכם טוב, זה מקוטע. רגע,
וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. בסדר? זה פשוט העניין הזה, שאתה שם משהו מול פריים, ואתה רואה גם את המוזיקה, אם אני אפריג את המיקסר, מתרחש אתך מול הטיימליין. קיו. בום. זה משלה הסרטים על הנס זימר, איך הוא עובד, בדרך כלל אתה רואה שם את ניואנדו, לפי דעתי פתוח, או קיו בייס. על הזה שלנו. כן. רוב הפוסט פרודקשן שאני מכיר נעשה בניואנדו. אז הלאה, פונה מחדש. ברמת הכלים והסאונדים והדברים האלה. מנסה את זה סתם, אני יודע מה, SSD, פרויקט, סטודנט, זה אלה שיהיה פה, לא משנה. הנה פרויקט חדש, בנה שיש לנו מידי, יש לנו קליק, יופי. אז אפקטים, אני אתחיל עם המאסטר אפקט החדש שיש, שהוא באמת יותר ממסתם אפקט, וחלקכם מכירים אותו בגרסתו הישנה, והוא עשה איזה קאמבק, רוונג' כזה, מה שנקרא. אני אוהב לעבוד על תופים והדגמות. בוא ניקח את זה, הנה לופ תופים סטנדרטי 100 BPM. יש לו תופעות לוואי, בכלל אני כרגע מוליך את הפרויקט איתו ולא אותו עם הפרויקט, 100 BPM. אני שם באינסרט עכשיו, או דרך האי, או דרך פה, איפה שאתם רוצים, זה הרי אותו דבר, זה מראות. נשים פה את הקוואדרף, אז בואו נחזור רגע לדיפולט, הנה כל הפלאגינים. קוואדרף, אז, הוא הניסיון הראשון של סטיינברג בלעשות פלאגין עם ממשק נאה. שזה כבר טוב. כן? יש לו ספקטרומן אליי, זו. עכשיו, מי שזוכר את הפלאג הזה, זה היה פלאג מדהים שעושה אחלה פאז, אבל הוא היה גם אחד הפלאגים ההרסניים ביותר לציוד שיש. והיה ועברת בין פריסט אחד לפריסט השני, בלי היד על הווליום, לא היה שם בלנס בין הפריסטים בכלל, זה היה פשוט מחרב רמקולים. גנזו אותו. אוקיי? שיפצו אותו והחזירו אותו עכשיו אחרי 10 שנים, בגרסה אחרת לגמרי. אוקיי? ויסנו אותו. אבל זה מולטי אפקט, זאת אומרת, אין דבר כזה בקיובייס. זה מולטי אפקט במובן של יש לך פה 4 מודולים שהם בנד דיפנדנט, ופה אתה קובע מה הבנד שעליו אתה רוצה להשפיע, לא פה, סליחה, כאן. זאת אומרת, כרגע אני משפיע מ-125 ומטה זה בנד אחד, 1.5 קילו-הרץ ומטה עד 125, וכן הלאה וכן הלאה. זה מה שנקרא מולטי בנד פרוסס, או פארלל פרוסס. איזה אפשרות לעשות שיהיה בנד אחד? סינגל בנד. בום. אוקיי? סאונד בלאסטר. אז, באמת סאונד בלאסטר הפלאגין. אפשר לעשות שייטן ללקון, סייצ'יין, סייצ'יין? לא, דווקא אין, יש? יש, לא זוכר, מה זה הדבר הזה? לא, אין פה. אין פה סייצ'יין בפלאג הזה. סורי. אבל תראו, כעיקרון על כל בנד עכשיו שיצרת פה, תראו כמה דברים יש לכם. לפני שאני בכלל נוגע נגיד באפקטים, שיש על כל אחד 5 אפקטים שונים, יש לכם את ה... הנה זה מעולה לבד למאסטרי, נגיד, with, הרוחב הסטרופוני. אני יכול לקחת עכשיו את כל משהו מתחת ל-100 Hz, לסכם אותו למונו, שזה אגב פרוסס מאוד נהוג במאסטרינג, נכון? ששמור על הבאס טייט. יש גם מונו מייקר. קח עכשיו את הבאס, לא משנה אם זה בשמאל בימין, לא יודע איפה שתאסוף לי אותו לאמצע כדי לתת יותר פאנץ', שלא יתפזר לי בפאז, אה? הנה, בום. בדיוק, זאת אומרת, אני יכול להגיד לו, את הבאס תצמצם, בוא נראה איך זה נשמע, כן? נשים את זה בסולו. או על החלופין, אגב, להרחיב. אין מצב שנשמע את זה בכיתה הזאת, בתנאים האלה, אתה גם צריך לשבת מול תמידים ספקטרוגרם, לראות באמת מה קורה שם. כי כל זה עכשיו מרחיב את זה סטרופונית, או מצמצם את זה. כן? הווליום של אותו בן זה או מפה, או אתם יודעים לתפוס אותו מפה, זה יותר אינטואיטיבי, זה אותו דבר, זה לא משנה. אני יכול להזיז רק את הבאס ימינה או שמאלה. כן, זאת אומרת, לקחת רק את הבנד הזה, לפי דעתי סוזי פה מסכמת למונו, ולהזיז רק אותו ימינה או שמאלה, אני יכול להגיד לו מה הווליום שאני רוצה של האפקטים ביחס לדרייס סיגנל, אין אפקטים, אז אנחנו לא שומעים את זה. עכשיו בוא ניגע באפקטים עצמם, בוא ניקח את האפקטים נגיד על האזור שאנחנו קצת יותר רגישים בו, הנה.
פה אנחנו נשמע את זה הכי טוב. כן? מגביר רגע את הבנד הזה. הנה טייפ סטשוריישן. נחלוך. רק על הריינג' הזה. טייפ. יש גם גייט מובנה. רק דברים שמעבר לווליום מסוים עוברים, משהו לא, הוא לא, צ'ופט אאוט. כן? זה כבר מעניין, לקחנו לופ פשוט. כבר מתחיל לקבל איזשהו טוויסט, כן? אל תשמיע את הבאסים בכלל, או תעשה בייפס למה שעשינו. לא יודע, whatever. הנה הם חזרו. אם לוקח עוד פעם את הבנד הזה כדוגמה, יש לנו טיוב סטשוריישן בשלוש רמות. מהכי מלוכלך. הייתי אומר פחות או יותר דרייב דיסטורשן פאז כזה. זה לא ממש פאז. זה אמפ יותר, סימוליישן כזה נשמע. כן? עם גייט ודיסטורשן, ממש פרופר, זה מגיע עד לרמות של פאז. בואו ננמיך את זה. מחרב את הסאונד. כן, כמו דיסטורשן, אתם יודעים, עם אלמנט אחד. אמפ סימוליישן פרופר, בשלוש מגברים שונים. ודסימטוס, איזו מילה אחרת לביט קראשר, נכון? ביט, דגרדיישן כזה. זה סמפל דיוויז'ן האמת, אין פה ביט. זה רק סמפל דיוויז'ן. מה אתה אומר? יש שם איזה ארבע אופציות גם. כן, זה בדיוק כמו בביט קראשר, נכון? גם בביט קראשר יש ארבע אופציות. זה אותו דבר, הם פשוט שמו את זה פה. זה מוד פעולה כזה, כן? זה כאילו הארטיפקט של ה-Aliasing frequencies כאלה, כן? זה תדרים המתחזים, שזה בעצם מה שיוצר ה-sample and hold, נכון? sample divider. גוונים שונים. שומע? רואים את ה-comb filter effect פה? נכון? ויזואלי, יופי טופי. זה יותר פריך מזה, נכון? יותר סגור. גוונים, גוונים, גוונים. עכשיו, אם זה לא מספיק, אתה חושב שעל כל אחד אתה יכול לעשות דברים שונים? יש פה גם יחידה של דיליי מטומטמת על כל אחד. עם הטיים, האם הוא בסינק או לא בסינק, האם הוא פינג פונג או לא פינג פונג, דאקינג, מקסימום, פידבק. וזה רק זה, עוד פעם. הנה הכל. צדב, זה בלי לחשוב באמת על מה שעשית, וזה כאילו כבר טקה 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 טק, מוציא מהלופ שלך. זה כאילו פארלל פרוססינג בלי לשבור את הראש, ב-one stop solution. זאת אומרת, זה האפקט הכי רציני, ויש לכם אגב סצנות, שמור את זה, זה היה מגניב, ואז לעשות גם אוטומציה עם סצנות שונות באמצע. נכון? קרייזי. שאלות לגבי זה? רוצו הביתה לנסות. אז הלאה. מה עוד יש לנו פה שיכול להיות מעניין? קוואדרפאז ראינו, הנה אחד הטובים. בשביל זה אגב, אני הולך להעביר רגע תוכן מהמדיה ביי ספציפית. אני אגיד לכם מה מהמדיה ביי, כי אני רוצה שאתם תראו שבקיובי 8 הוסיפו את הדבר הזה, רוק פופ טולבוקס. אוקיי? רוק פופ טולבוקס זה בעצם אוסף של אודיו פיילס, מידי לופס ופרוג'קט פיילס, נגיד לו שאנחנו רוצים לראות האודיו. שיניתי את הדפינישן פה. שאוסיף איזה מפיק שנקרא אלן מורגן, שכנראה שהוא מאוד מאוד אוהב את סטיינברג, והם מאוד מאוד אוהבים איתו, כי זה כבר פעם שלישית שהם עושים איתו כאילו איזשהו דיל. והוא מייצר להם תוכן. אוקיי? רוק פופ זה כל מיני ניו מטל סטאף, וניו רוק סטאף, ופופ סטאף, וזה גיד מפה אתה יכול ממש לשאוף הרבה הרבה מאוד דברים, שגם אגב פרויקטים שלמים שאתה יכול ממש לפתוח אותם, וכבר לראות איך הוא השתמש בהם ואיך הוא יטמיע אותם. אז אני אקח את זה כרגע מפה בכל זאת, כי אני שיניתי שם משהו בהגדרה, והוא מראה לי את זה רק כתיקייה. אני אגיד לו שאני רוצה את כל ה... נגיד, יש לו אחלה לופים של גיטרות אקוסטיות שם, כל אלה. מוכר לי! אואסיס. הנה. ניקח את זה כחומר מייצג, אוקיי? אגב, בוא נביא גם בס, כי מה שאני עכשיו רציתי להראות הוא דווקא בס related. בס, חשמלי, electric bass,
לא האלה, בוא נגיד לו שזה מתאים גם בז'אנר, לרוק. הנה, זה טוב. למה זה טוב? כי זה דיירקט, נכון? זה נשמע כזה דיירקט. סטינגריי כזה, או משהו כזה עם 5 מיתרים, או 4 אבים. אוקיי? עכשיו, אני מעביר את זה דרך מגבר. בייס אמפ. זה פגז, חבל על הזמן. עכשיו, חלקכם מכירים בטח את ה-VST אמפרק, שזה המדמה מגברים לגיטרות, שהוא גם אחלה, ממש אחלה, נותן יופי של פייט לגיטרה, אמפליטיוב וכל החבר'ה האלה, במיוחד בקלינים. דיסטורשנים, יש לנו בשפע, הקלינים זה תמיד, לפי דעתי, הנקודה היותר בעייתית במדמה מגברים, ודווקא הוא יש לו כמה פריסטים, חבל על הזמן. אז, זה אותו דבר, רק לבאס. ואגב, פה יש כבר כמה פיצ'רים נורא חדשים, שברור שעוד כאילו כמה שדרוגים, כבר יורידו אותם גם ל-VST גיטר אמפס, שעדיין אין פה. וכעיקרון, אני מסתיר לכם שב-1995 היה איזה מדמה מגברים שנקרא Red Velvet. זה המדמה מגברים הראשון שהומצא, זה היה של סטיינברג. אוקיי? זאת אומרת, יש להם המון ניסיון בלעשות הדמיות מגברים, למרות שליין 6 מתישהו לקחו את הקרדיט לעצמם לאורך הדרך. וריבולבר וכל מיני דגמים, לא יודע אם אתם זוכרים את הדברים האלה. 1995, מדברים על הגברים הראשון, היה אסי סטיינברג. יש להם ניסיון בטכנולוגיה הזאת ושומעים את זה. ויש לכם ככה, אתם יודעים, 6 ראשים, 5 ארונות, אפקטים לפני, כמובן, אפקטים לפני, אפקטים אחרי, מיקרופונים. אגב, הנה דבר חדש, פעם לא היה בחירה בין מיקרופונים, נגיד ב-VST גיטר, הגיע לך רק דגם אחד לשמאל ודגם אחד לימין, שאני חושב את 57 ואיזה AKG או משהו כזה. פעם שמנו לנו את הנוימן, או מה שזה לא יהיה, ואת ה-57, ואתם יודעים, עוד רשימה של מיקרופונים שאין לנקוב בשמם, מסיבות לא ברורות. אתה יכול לעשות איזה שילוב שאתה רוצה ביניהם, כן? ובלי קשר להחליט אם הם און-אקסיס או אוף-אקסיס, שזה הרי משנה את הסאונד לגמרי. מי שומעים יותר, ואת היחס בין ה-balanced, כאילו ה-dry signal, ל-wet signal. מי שלא מצליח לקיצור להוציא סאונד בס טוב עם הדבר הזה, שחליף מקצוע. סתם. אבל קשה לטעות עם זה, זאת אומרת, יש לך כל כך הרבה אופציות להוציא סאונד טוב, כן? תנסו את הפריסטים, כן? זו נקודת התחלה מצוינת, משמעים טוב. וכל אחד מהדברים האלה, אגב, נשמעים אחרת לגמרי. אז בואו אני רגע אאפס את זה בצורה הברברית ביותר, שתמחק אותו ואכניס חדש. ובואו נשמע קצת, איך הוא נשמע. כן, גוון אחר לגמרי נגיד, הוא נורא מדגיש את ה-10 קילו הרץ כזה, את הקליקי קליק של האצבעות, לעומת זה. שהוא מפגיז ב-60, 40, 50 שם, אני לא יודע מה זה. הנה, זה גבוהים יותר מאוזנים, הייתי אומר, ובטן. וזה לפני כמובן שאני נוגע, אתם יודעים, בדברים האלה. זה סאונד מלוכלך במיוחד. ואז לא נגיע לפייז, פאז. הייטק. יותר בהיימיץ כאלה, נותן משהו בגיין שלו. כל אחד זה עולם אחר של סאונד. אוקיי? שווה, חבל על הזמן. מי שמקליט בסים ימות על זה. פחות סיבה להשתמש בדברים חיצוניים. זה in the box. הלאה. זה אמרנו, זה אמרנו. או, בסקציית המולטי-בנד, חבר'ס, כן? יש לנו עוד 3. אני אדגים אותם מהר. וזה המולטי, אם אני מקיש מולטי, אז אני מקבל כבר את 3. מולטי-בנד קומפרסור היה, אבל קיבל מתיחת פנים. אוקיי? רק שקיבל מתיחת פנים, יש סיידשיין, מאוד מאוד פרטני, שהמסך שלי קצת קטן מלהכיל את זה, כן? אבל פה ממש אתה יכול לקבוע את הסיידשיין, על איזה בנד הוא משפיע, כמה הוא משפיע, עם הכפתור הזה פה. תפתח אותו לסיידשיין פה, ותגדיר מה הסיידשיין עושה על כל בנד ובנד. סופר גמיש, יש לי גם פה את המולטי-בנד אנבלופ שייפר, שזה מדהים. פעם היה אנבלופ שייפר, שזה מעצב עתקים, מי שמכיר את הדבר הזה, או בעברית צחה. מעצב יעפנים. אוניברסיטה החליטה, זה המילה. אוקיי? וזה מולטי-בנד. זאת אומרת, תחשבו שאתה יכול לקחת עכשיו ערוץ טופים, ולהשפיע רק על הקיקים בפנים.
רק על הסנרים, כן, ממש לעצב את הטאק שלהם, כמה אתה רוצה אותו בועט החוץ, הדברים שאתה תשבור את הראש, תעשה שמיניות באוויר עם קומפרסור, לא תגיע אליהם כל כך מהר. פה צ'יק צ'ק, פסט, 200 מרץ, שזה הסנר בדרך כלל, צ'ק, תרים, הטאק. אותו ריד, היא ביותר מדי אגרסיבי, נותן לו יותר ריליס, נותן לו פחות ריליס. כן? ואחרון, מולטי בנד אקספנדר. אם יש מולטי בנד קומפרסור, למה לא לעשות את ההפך? מולטי בנד אקספנדר. קח את החלשים ותנמיך אותם עוד יותר. צריך להיזכר רגע. כן? בסדר? וגם לא יש כמובן סיידצ'יין, פסיכי. זה ברמת האינסרטים. הנה אחד קטן שאני מחויב להזכיר, הוא לא מלהיב, אבל שתדעו שהטיונר המעצבן של קיובייס הוא קצת פחות מעצבן. כן? ובואו נלך עכשיו ל-real deal. בתוך Groove Agent, גם אני לא עושה הפסקה, אני עושה את זה ב-one swoop, אם מישהו ככה מרגיש שהוא צריך לצאת להתעברר, אז... ואם זה גלובלי, אתם רוצים הפסקה? סבבה. זה פשוט תמשיך ברצף, יש לנו הרבה חומר. בתוך Groove Agent הכניסו את Easy Drummer בתחפושת, כן? אז אם אני בא לפה, וזה לקחו את זה מהאח הגדול שלו, שזה ה-Groove Agent. כן, יש מוצר עצמאי לסטיינברג שנקרא Groove Agent. וואחלה. הוא לא איזי דראמר, הוא לא סטודיו דראמר, אבל הוא מגניב. מאוד. יש לו כמה דברים מאוד חכמים, אגב, שאין לא לסטודיו דראמר ולא לאיזי דראמר, לפחות לא בגרסה שאני מכיר של איזי דראמר. בואו ניקח את האקוסטיק אייג'נט. עכשיו, כל הפריסטים האלה הם של טופים אקוסטיים. Brothers in Need, רמז, נכון? כנראה זה Dire Straits Brothers in Arms כזה. עכשיו, אתם רואים, זה ויז'ואל אחר לגמרי. זה טופים אקוסטיים. בואו נראה את זה. כן. כן, אבל אין לך נגיד בחירה בין כמה קיקים או כמה סנארים, או... זה הגיע. אבל הנה הקטע החזק, מעבר לזה שעוד פעם, זה מגניב שיש לך סוף סוף טופים אקוסטיים שהם לא נשמעים כמו קרטון. יש את הפאטרנים פה, ופה הם השקיעו משאבים מטורפים בשביל להפוך את זה, אתם יודעים, לאינסטנט סונג מייקר כזה. אם אני נגיד יורד אוקטבה פה במקלדת, אני כרגע לוחץ על רה, והוא מנגן לי פאטרן, וזה נחמד. כמובן שאם אתה אוהב פאטרן מסוים, אתה יכול לגרור אותו לתוך השיר, זה לא חדש, או שזה כן חדש לחלקכם. נגיד, Groove Agent לא היה את זה, Groove Agent 1, Groove Agent SE זה כבר נכנס. הנה השיפור ב-8, שאתה יכול לחולל וריאציות אינסופיות של הדברים האלה, וזה נורא מגניב. עם ה-XY הזה, שנכון עכשיו, אני לא יודע למה, עוד לא מקבל אוטומציה, אבל הוא יקבל אוטומציה מתישהו, ואז אתה יכול לעשות דברים כאלה. נגיד, נגן לי את אותו פאטרן, אגב, אני מדליק את הכפתור הזה, כדי שכל דבר שאני מנגן, הוא ישר יכניס אותו למצב של עריכה. כדי שלא יהיה מצב שאני רואה משהו אחד, אבל עובד על משהו אחר. בסדר? אבל זה מרדים. בוא ניקח רגע איזה פאטרן קצת יותר... showing off? איפה זה showing off? זה נשמע מבטיח. בוא נראה. זה בעצם פאטרנים אחרים. הנה, כן. אתה יכול להסביר אותו מה הכפתור עושה שלחצת עליו, האחרון? זה מחפש פריסטים. לא, זה... מי? זה, סליחה. הכפתור הזה, אם הוא לא דלוק, אז אני אגיד, אני חושב שאני עכשיו, אני מנגן נגיד את זה. הנה, אני עכשיו על זה. ואז אני חושב שאני עובד על זה כי אני מנגן אותו. אבל אני לא עובד על זה כי הוא זה שמסומן לעריכה. וזה קורה מלא. אתם יודעים, ואתה עובד על משהו אחד, ואתה לא מבין למה אתה לא שומע. אז אם תדליקו את זה, זה מבחינתי צריך להיות דלוק כל הזמן. כל דבר שאתה מנגן, אתה יודע שזה מה שאתה רואה. לא יותר הגיוני מזה. כן? אז הנה, אני אומר, אוקיי, זה אחלה פאטרן, אבל הוולוסיטי קצת חזק. תוריד וולוסיטי. נכון? זה אותו פאטרן. יש את זה גם ל... יש את זה גם לאיזי דראמר, יש לו כפתור וולוסיטי כזה, נכון? חגי. מה? יש פה אותו כפתור מתחת לפאטרנס. איזה, זה? לא, שמאלה, שמאלה. למטה, עכשיו למטה, בדיוק בשורה הזאת.
עוד, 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 עוד. עכשיו שמאלה. מה זה? הבנתי. אתה יכול לתת שני פורטים. שני פורטים זה אומר שתי כניסות מידי שונות לאותו הכלי. ואז אתה נגיד יכול לעשות מקלט אחד שתהיה נגיד רק לנגינה של ה-individual hits, ונגיד שיהיה עוד איזה כזה, אני יודע משהו רק לפאטרנים. אז צריך להגדיר מי זה פורט B, שיהיה לי מושג מאיפה עושים את זה, כי אף פעם לא עשיתי את זה, אבל זה לא אמור להיות מסובך, ואז כזה, אתה יודע, אתה יכול לשלוף את הפאטרן, מכשיר נפרד, ואז נגיד אין סכנה, שאתה נגן מקללת, נגן על תו לא נכון, ונשלף לך פתאום איזה פאטרן. שבפרפורמנס זה יכול להיות אישו נכון, באופן לאף אחד לא אכפת. אז הנה, אתה תוריד לו את הוולוסיטי תעלה, אבל הנה, תתחיל לפתח אותו. קומפלקסיטי. מעברים ו... וכל מה שבא עם זה, זאת אומרת, נורא מגניב. זה עושה דינמיקה וקומפלקסיטי וכל מה שבין לבין. אתה רואה, אתה יכול לתפוס פאטרן אחד, להעביר אותו שיר שלם. נכון? אבל כשאני לוקח את המעביר הזה לערוץ, איך אני מעביר את הדינמיקה הזאת? ברגע שבחרת משהו מסוים, זה מה שיקרה כשאתה מעביר את זה. לדוגמה, אם לוקחת בדינמיקה מאוד חלשה, ומכניס את זה, אתם תראו שזה נכנס עם ולוסיטי ברצפה. אתה רואה? אתה ולוסיטי? אם אני לוקח את אותו פאטרן, הנה זה זה, ולקח אותו עם ולוסיטי בתקרה, אז זה מה שאני אראה פה בפנים. נכון? זה בלי לעשות אוטומט, זה כמו אוטומט. כרגע אי אפשר לעשות את זה אוטומט, זה פעם אחרונה שאני ניסיתי, התוכנה קרסה. פקט. אפשר לחבר את הפאטרן לפיסקי אחר? לא. לצערי הרב לא, כי זה גם משהו שהייתי נורא רוצה באמת שיהיה לו איזה מידי פורט אאוט. אתה יכול להכניס את זה לסאונדסט יותר זה, אבל אתה תשמע, אתה יכול להוציא את הפאטרן. זה כבר לחבר את הפאטרן לשם, אבל זה לא קורה בלייב, זה נכון. כי הכלים מגיבים אחרת בדינמיקה. הייתי רוצה, נגיד, נגן על זה, לשמוע את קונטקט, סופיריור דראמר או סטודיו דראמר, לא יודע מה. אין. בסדר? זה קלוז סיסטם. עכשיו, מעבר לזה, יש לכם גם פה מבחר של וריאציות על כל אחד, ואני יכול להגיד לו, אוטו ברייק, תכניס ברייק בבקשה, כל כך וכך תיבות. או אני יודע מה? תכניס פיל כל רבע שלישי, או אתם יודעים, ברבע הרביעי תעשה מעבר לבד. או יותר מזה, תעשה איזה half time, double time. אל תנגן מצילות בכזאת אדירות, כן תנגן מצילות, היית, אני רוצה את הקצה שלו, אני רוצה את הבשר שלו, תשמע, זה פסיכי. ואז תגידו, גם בפריסטים עצמם אתה יכול ממש לתת לו חוקים, שעל פיים הוא ייצר אוטומטית את הליווי. בסדר, אז קשה לא להוציא תפקידים טובים, אפשר להתווכח עוד פעם, אתם לא אוהבים את הסאונד, fair enough. קח את התפקיד, תן אותו למשהו אחר. זה לא סאונד רע, זה פשוט נורא ספציפי. ואין לו אפשרויות עריכה מטורפות, אתם יודעים. אופס, יש. יש את אפשרויות עריכה מטורפות, חבל הזמן. לא ראיתי זה מעולם. מסתבר שיש לו פאקינג מיקסר, וואו, מה אתם אומרים? כן. טוב, את האוקזילר וכל זה, אני יודע שיש לו אינסרטים וזה, אבל את זה אני לא ראיתי. טוב, הנה עם קומפרסור מובנה, טייפ סטשוויישן, אנבלופ שייפר, הקיצור, יש לו שייפינג פה, אבל אין לו, עוד פעם, נגיד, דברים בסיסיים כמו לבחור טוף אחר. לא רוצה את זה, רוצה אחד אחר, אין לי פה מבחר. בגרוב אייג'נט המלא יש. בסדר? אתה לא יכול להכניס לשם סמבר? אתה יכול, אבל אז זה אומר להתחיל לתכנת, שזה אחלה. זה מקצוע. להתגורם אותו בהרבה רמות, לשים את זה, לדאוג שהקרוסים יהיו נכונים, אפשר לעשות את זה. למי שצריך לייצר תוצר, אתה יודע, החיים הם קצרים מדי, אבל מי שמחפש את הסאונד שלו, הכלי הזה לחלוטין מעודד את זה. ואני אתן לכם עוד טוויסט קטן, אגב, שגיליתי רק לפני שבוע. כי עיקרון הכלי הזה הוא דראם סמפלר. צורק דגימה, תנגן, תקבל את הבחזרה. יש לו ולוסיטי לרס וכולו, אבל מסתבר שיש לו גם פיץ' מוד. ואת הפיצ'ר הזה אני חייב קרדיט לארז גורן שגילה את זה, סטודנט שלנו מבריק, הוא כבר לא סטודנט, כן? הוא מזמן פה כבר עושה יותר מזה. והוא הראה לי את הדבר הזה, וזה לגמרי העיף אותי, כי דברים קטנים כאלה פתאום נותנים פונקציונליות חדשה לגמרי לכלי. זאת אומרת, אם אני עכשיו בא, F5, או, הנה, אתם רואים? לא הולך טוב. Alt-T, ונגרם איזה דגימה, בוא ניקח דגימה מוזיקלית. לא טופים. זאת אומרת, משהו עם טונליות, התכוונתי, הכל מוזיקלי. משהו טונלי, נגיד, תן לי איזה...
נראה לה שיהיה גיטר, אבל אני צריך משהו עם תו בודד. אתם יודעים, אני אקח את הפדים. זה לא בדיוק תו בודד, אבל זה לפחות כאילו סינגל, כן? אני גורר אותו לפה, לא משנה, שמתי אותו פה. אני אעביר אותו עכשיו לפה, שיהיה יותר נוח. שאלו נגן. הנה זה. כן, בוא נגרום לו, לא נגן מיליון פעם, אלא רק פעם אחת, סמפל, נגן, כל עוד אני מחזיק את התו. עכשיו, אני רוצה לפרוס אותו בפיץ', אז מסתבר שיש פה מצב של פיץ'. פיץ'. פרוס אותו על כל הפסנתר, מלמעלה עד למטה, וופ. כן. נכון, צריך לגן אקורדים. כל דבר שאתם צריכו, קחו איזו דגימה של ווקל שלכם, הנה זה בדיוק העניין, נכון? יש פה דרג אנד דרופ, זה לא קונטקט. הרי בדרך כלל היית עושה אאוטסורסינג לקונטקט רק בשביל הדבר הזה, אז זה משהו מגניב עם הווקל שלך, או פט שופ פרו, מי שטרח לקנות את הדבר הזה. בפריסט מספר 2 יכול להיות שהוא רואה, זה יש עכשיו? בפריסט אחר זה תו אחר, זאת אומרת, המקלדת קובעת איזה תו נשלח. אז או שאתה עכשיו בא ואומר לה, את שולחת את דו שלוש, זה שולח את רי שלוש, כדי שיהיה לי בייס דרם סנר, ופותר את זה אחת ולתמיד, עושה לך פריסט, וזה זה הכי טוב, אני אגיד לך למה. כי רוב הדראמס למיניהם הולכים על קונבנציה של טופים בדו, סנר ברי, סיידסטיק בדו דיאז, הייט סגור בפה דיאז, הייט פתוח בלה דיאז, וקרש בדו דיאז גבוה וכו. זאת אומרת, אם פעם אחת אתה מסתדר לך קונבנציה, אז כל כלי שאתה תתקל בו זה יעבוד. זה מומלץ. אם אתה לא רוצה את זה, אז תעשה את זה בתיווך של המפת טופים. זה שיטה מספר 2, מפת טופים. היא שיטה סבוכה, היא למטיבי לכת, אבל היא אפשרית. אז אני מדגים את זה ממש בקצרה, כי אני לא בא לי שיסכלו אותי פה במקלדות. אני ניקח את זה באיזשהו פריסט. אז שואינג אוף פעם שיהיה, סבבה. ומה שקורה כרגע, אם אני נגן פה על הפדים, מה שאני מנגן עליו פה ב... מה יש לי פה? אימפולס 49. נוביישן אימפולס 49. רק כדי שתראו מה יש לי, אני מגיע לדבר הזה, והדבר הזה כמו שאתה אומר, יש את הפדים האלה פה. אלה, אוקיי? יש פה 6 פדים, 2 בנקים, 8. פדים, 2 בנקים, זה כאילו 16 פדים. עכשיו, אין לי שום סיי עם המקלדת הזאת מה הם שולחים, כי אני לא מבין אותה, היא מאוד מאוד מורכבת. ככל שהן נסות להיות יותר ידידותיות ולעשות יותר דברים, הן הולכות ומסתפחות אם אתה שואל אותי. כן? אני לא רוצה שתשלח את זה, אני רוצה בייס דרום. אז או שאתה מכיר את זה, וזה כמובן מומלץ, ואז תדע מה לעשות. אגב, זה עובד. אני אעשה את זה עם פה, כי זה נורא קשה לי, כאילו. קבור שם למטה. צריך שישלח בייס דרום. אז הנה זה בא. אני אומר לך על המפת טופים. שים לך את הג'נרל מידי מפ. לפני זה אולי, אגב, כדאי שתראה שאתה מבין בכלל מה אתה שולח. מה אתה שולח? דו שלוש, אוקיי? אבל איפה נמצא הבייס דרום? הנה, מה זה היה? יש פה את הארפג'יו הזה של האקאי שאני לא סובל. רגע. הנה זה. מה? מה שקרה לי גם שזה נהיה כפולים. כפולים זה בעיה אחרת. כפולים זה בעיה אחרת. תכף נדבר על כפולים אם אתה רוצה או בסוף. עדיף כי זה בעיה אישית. הנה, זה שולח C1, אבל זה שולח C... הקיצור אני רוצה שזה ישלח C1. תעשו את זה מפה. לא יודעים, אז תעשו את זה מהמפת טופים. אני בא למפת טופים, הנה GMAP, אני אכנס כבר לסטאפ של ה-GMAP גם, כן, דראם מפ סטאפ. ואני אגיד לו, תשמע, זה שאני עכשיו מנגן עליו, שהוא, מה הוא היה? C3. בוא נמצא את C3. כשנכנס C3, או שעושים את זה בעצם ככה, תן לי רגע לבדוק אם זה נכון מה שאני עושה עכשיו. C3. כן. טוב, זהו, ככה. אני אומר, כשאתה מקבל דו אחד, בעצם תוציא את הדף דו C3. בסדר? וכן הלאה, וכן הלאה, וכן הלאה, וכן הלאה. ותשמור, רק שנייה, תשמור את המפה הזאת, וכל פעם תיאבה אותה. איך שומרים מפה מפה? Functions Save, זה קובץ XML קטן, תשמור את זה לתקיעת הפריסטים שלך בגוגל דרייב.
ולואוד כשאתה רוצה אותו. כן, מה השאלה? ולאן זה קפץ הציל שהיה במקום ה-C3? שהיה ב-C3? ולא עכשיו שמת על C3 שקובע זה. אין לי מושג. ראיתי שהוא ירד כזה באלגנטיות למטה, אני לא יודע לאן הוא הולך. לא טוב, אני אלך, לא יודע לאן. כן? נעשה עוד פעם רק עם, נגיד זה, כן? הנה, מה זה שולח? אני חושב שזה יהיה הסנאר דראם, מה אתה שולח? אגב, פה קשה לראות את זה, לא רואים את זה בכלל, אז בואו ניכנס רגע לקי אדיטור, קי אדיטור. הוא שולח D3, ואני רוצה D1, נכון? אז קח את ה-D3, D1, סליחה, תהפוך אותו ל-D3. עכשיו דפקתי את זה בטעות. הבנתם את הרעיון. זו הגישה השנייה, יש גישה שלישית, עזוב. לך על זה. גישה שלישית זה תכיר את הפלאג. בפלאג תמיד בכל פתח יכול להגיד לו מה יהיה ה-input note שמטריג אותו. עכשיו אני מגיע לאחד הדברים שמבחינתי הם מאוד מאוד חשובים, וזה בסקציה היצירתית, אוקיי? QBC תוכנה לעשיית מוזיקה, מבחינתי היא הפרטנר שלי לכתיבה, אוקיי? מה זה אומר? זה אומר שלי יש את המקומות שאליהם אני נוהג ללכת כשאני כותב או מלחין או מה שזה לא יהיה, ויש את המקומות שאני הולך אליהם בראש שלי, בתודעה שלי, ויש את המקומות שהידיים שלי לוקחות אותי, שזה זיכרון מוטורי, זה יותר מוגבל מבחינתי, כי אני לא פסנתרן ולא נגן גדול. המוח יותר חופשי מזה, לכן אני מעדיף לכתוב עם הראש, ויש את זה. זאת אומרת, במקום שלא זה ולא זה נותן לי את מה שאני רוצה. אני יודע שאני יכול לבוא למקום מסוים בתוכנה, ואני יודע שהוא יספק לי איזשהו רעיון יצירתי שיכול לעזור לי. ופה אני מכניס את העניין הזה של הקורד פאדס, שהוא ממש מגניב, כי הוא נותן לך דרך חדשה לעבוד עם הרמוניה. עכשיו, בשביל שזה יעבוד, אני צריך איזשהו כלי הרמוני. אני אלך על גרוב אליון סוניק אסי, ניקח את הפסנתר הסטנדרטי, ואגב, הנה גם טיפ קטן, one power tip. מי שתמיד כאילו מתחיל מהסאונד הזה ולא מהסאונד הדיפולט הנורא, שישמור לו את זה מפה כדיפולט. אז כל פעם שאתה פותח את הכלי הזה, אתה לא צריך לעשות את הפולחן הזה של ללכת, לבחור עוד פעם את הימה. אז פשוט זה מה שיהיה. כל פעם שאני אפתח עכשיו את העסק הזה. אז נגיד, פיאנו. כן? עזבו אתכם בתמונות, הבנו את הרעיון. ואני פותח את ה-Cord Pads, הנה. עכשיו, העסק הזה... איפה פתחת? איזה עמודה? זה נמצא בפרויקט. אוקיי, פה לקחו את כל הדבלופרס, החנונים, יודעי התיאוריה, סגרו אותם בחדר אחד, ואמרו להם, עכשיו תעשו משהו מגניב, הרמוני, שייתן גם למי שעדיין לא כתב בחיים שלו משהו רציני, גוונים שהוא לא מכיר אותם בכלל, או גם למי שכן מכיר את הדברים האלה, כלי נורא יצירתי לשלוף אותם ככה, מעבר לקונבנציה שלו, של הידיים או של מה שזה לא יהיה. עכשיו, איך זה עובד? זה ללא ספק בן דוד של הקור טרק. יש פה רעיונות שהם שאובים מהקור טרק, שהם מתכתבים עם הקור טרק, וזה כמה צעדים מעבר לזה. זאת אומרת, עכשיו נגן. בריינג' שהוא מחוץ לצלילים הכחולים, ואם אני מנגן בריינג' של הכחולים, כן, זאת אומרת, יש לך מין voice leading כזה מובנה בפנים. עכשיו, כל מה שאתה רואה פה זה מה שנמצא בפריסט הזה, שהוא רק אחד מתוך 60 פריסטים. ואתה יכול ליצור לעצמך מהלכים הרמונים, או סתם הרמוניות, או סתם וויסינגס שאתה נורא אוהב, ולהתחיל לאלתר איתם דברים מגניבים. עכשיו, הקטע הוא גם שאפשר כמובן להקליט את זה בלייב. אפשר לעשות דרג אנד דרופ. אפשר גם דרג אנד דרופ. צ'ק, שים לי פה A7. כן? לעשות גם דרג אנד דרופ. את התיבות. אופס. נכון, וזה בלייב מכניס לך כבר, אבל שימו לב גם שיש הולכת קולות. אתם רואים את הדבר הזה? זאת אומרת, זה לא בלוקים שסתם בפרלל
נכנסים, יש לו מנגנון נורא חכם, אפשר לראות כאילו את הסימולציה שלו פה. כן? מה קורה? אתה רואה שהוא משנה את הוויסינג? בהתאם לאן שאני נמצא, אז הוא אומר, אוקיי, אם הוא יעבור מפה לאחר, אני צריך לעשות לו אחת קולות כזאת. אם הוא הולך מפה לאקורד הבא בתור, אני יודע מה לעשות כדי שזה יהיה קלאסי. כן? רואים את הוויסינג? באמת יוצא. או. כן, זה אחרת. מה אתה אומר? לגמרי. זאת אומרת, כל פד, הנה, בא לפה, אז אלף... הנה. היפוכים. זה החץ למעלה ולמטה. כן? זה טנשנים. או, זה יופי. נכון? זה יופי של הקורד. כן? וזה, אם אתה ממש רוצה להכניס ידנית משהו אחר פה בכלל. שורש. סוג, טייפ, כאילו, טנשן, בייס. בסדר? מהקל לכבד. אתה יכול לייצר פה דברים מדהימים מהעסק הזה. תראה, אני לא מכיר את הכל הזה בכלל. כן? כי אני רואה, זה כתוב. כן? מדהים. מזכיר את הסימפסון קצת. לא יודע למה. כן, שם זה משהו אחר, לא זה? לא יודע מה. אתה יכול גם לשאול את זה אם נגיד כתבת, נגיד הקוד בסיסי, נגיד A, אתה רוצה עכשיו לשאול אותו ל-A7 או... כן, זה אתה לא עושה מפה כעיקרון, שזה אתה נכנס לבפנים. אין לי את ה-key command שלי, נגיד אתה מסמן אותו, ויש לך פה את הקוד editing. כן, אתה יכול להגיד לו... תהפוך. עכשיו, זה גם נגזרת של הדבר הזה, שנמצאת פה, ואם אתם יש לכם פה היפוכים, אני אנמיך קצת, היפוכים למעלה, דרופ 3, או תחזיר אותו, דרופ 2 ו-4, אופן וויסינג, זה סופר כלי, אוקיי? זאת אומרת, אתה מוצא בזה כאלה גוונים מדהימים, זה אחלה. זה לא תוכנה לליווי עצמי, אבל זה מצחיק שאתה אומר, יש פה איזה אודישן כזה שבטעות לחצתי עליו בפאטר, שעשה איזה משהו, האמת. זה לא ממש מקצבים, אבל אתה אומר לך, הנה סימולציה. מסוימת. או, הנה הקורד הזה פה. זה יפה. כן? מה זה? כן, זה הפעם, איך הגעתי לפה, אגב, באי פה, ותשמעו, יש לכם פה דברים מדהימים. האם זה פיאנו בסגנון רוק, פופ, פופ 2, אלטר ג'אס, ג'אס 5 וויסינג, זאת אומרת, כל אחד כזה נותן וויסינג אחר גם לגמרי, כן? הנה, דוגמה, בלי הפאטרן המצחיק הזה? לעומת. נגיד, פה שומעים את ההבדל, לא בכל אקורד נותן משהו באמת מעניין. זה תלוי באקורד. מה? כן, תשמע, אני מאמין שזה גם מתרחב עם הזמן, אבל מעבר לזה, אגב, יש לכם שתי סקציות עיקריות. וויסינג בפסנתר זה משהו אחד, בדרך כלל הרבה כתיבה, נגיד, תזמורתית שאובה מהעניין הפסנתרני הזה, אבל נגיד, פלקט אינסטרומנט זה חשיבה אחרת, נכון? בגלל המיתרים והפוזיציות וכל העסק הזה, אז הנה, אתה לוקח דבר כזה ואתה מקבל את זה בוויסינג של גיטרה. על פי ההכפלות. נכון, אין את הבאס שהוא איזה שתי אוקטבות למטה, זה... זה וויסינג של גיטר. אחלה, מדהים. תשים את זה על שלוש חצוצרות? משהו כזה. בסדר? ואם זה לא טוב לך, אתה גם יכול לקחת את זה ולהגיד, לא רוצה לראות את זה כמו פסנתר, כי גם זה משפיע על איך שאני עובד. תסדר את זה אחרת. תפתיע אותי. אלה דרכים מצוינות לצאת מהמקום הקבוע, מהקומפורט זון שלך. אתם יודעים מה אני אומר? שזה גם אויב ליוצר. מצד שני, זה גם מה שנותן לו את הסאונד.
זה מאפשר לי להזיז גם את זה. אתה יכול להסביר שוב איך הגעת לזה? לקורד? כן. פרויקט? קורד פד. וזה מדהים. מאוד אוהב את זה. טיפ אחרון, אגב, לגבי העסק הזה, כאילו, זה נועד כאילו לעשות אודישן, ואתם יודעים, להכתיב בנגינה הקורדים לבפנים, אבל לפי דעתי, אם אתם תבואו לפה, ובמידי אינסרט, מי שזוכר את העסק הזה, אני אשים פה את, נגיד, את הארפצ'י, שזה ארפג'יישן, נכון? אני אשים אותה בשלוש אוקטבות, סופר קצרים, נגיד ב-16. וזה עובד בלייב גם על זה. כן, על פי החוקיות שאתה רואה פה. כרגע זה דאון. בשלוש אוקטבות, אם נצא נגיד על זה, אתה יודע, זה רק... איך קוראים לו? סטיב רייך. פיליפ גלאס, לא סטיב רייך. פיליפ גלאס. הפג'ים האלה שמסובבים לך את הראש. כל ה... אז כל המכובדת. אז זה הקורפד. כן? בקטע היצירתי זה פגז. שאלות? קהל טוב. אוי, הנה אחד הדברים המגניבים גם. אני מקליט עכשיו בלי מטרונום. אויה. כן? אני לא מרשה לעשות את זה בקורסים שלי אף פעם, אבל תראו, בוא נדע בזה, יש מקומות, זה בדיוק מה שאתה צריך. גם עבודה עם וידאו, בדיוק מול פילם, כשאתה יושב, אתה עם הסצנה זז, או עם תיאטרון. זאת אומרת, מקום שהביט לא קבוע, לא יעזור כלום. לא קבוע. אבל אתה כן רוצה ליהנות אחרי זה מתיבות מסודרות. לטובת קוונטייז, לטובת העלאות, לטובת ספירה לדרמר, לא יודע מה. עכשיו, מה היינו עושים עד היום? רוורס אינג'ינירינג. נגן, תפוס את הכלי הזה, ואללה, תוציא איזה כוס קפה, ותשב שעה, תשב, תזיז את התיבות לאיפה שהן צריכות להיות. זה מדהים עדיין, זה עובד. אבל מה שהם עשו בקיובייס 7, הם הכניסו כלי שנקרא טמפו דיטקשן. שים שיר שלם, חץ על טמפו דיטקשן, הוא בונה לך מפה שלמה של טמפו מההתחלה ועד הסוף, ומושיב פרויקט שלם על השיר like this. עכשיו זה עובד גם עם מידי. תגן מה שאתה רוצה, תן ביט, פחות או יותר, או לפחות גשים כלשהם, אל תעשה משהו אנרכיסטי, זה לא יעבוד. כן? והוא יתאים את הטמפו. אז נגיד שאני עושה עכשיו איזה משהו. הנה, אני אין קליק, אני לא יודע בכלל איפה אני, כן? אני חופשי, כן? אני יודע. אתה חופשי כזה, נכון? רגע, נתקע לי המקלדת למטה. אז, אם אני עכשיו רוצה להושיב את העסק הזה, on the beat. אני קצת אעזור לו, כן? אני לא לגמרי אשאיר אותו לבד. אני אגיד לו, תשמע, זה הוואן שלי, בסדר? הנה, זה פחות או יותר פה. Project Tempo Detection Go. בואו נראה אם זה יעבוד. Only rough curves is available, please use the tuning tool, מה שאתה רוצה. זה, אגב, דרכו להגיד, לא בטוח שהצלחתי. כן? זה עדיין לא מושלם. אין שום קשר, בוא תנסה עוד פעם. Smooth tempo, בוא נראה. ננסה לעזור לו, לפעמים זו זה. פה אני יודע שצריכה להיות תיבה 2, כאן. בוא נרגע. רגע, זה 1, 2, 3 גם, אבל זה לא משנה, כי ברגע שאתה שם את זה עובר לרבע. זה פחות כרגע משנה, זה הוואן שלי הבא. בוא נראה אם זו זו.
על הפנים. אני אעשה את זה רגע עוד פעם, יכול להיות זו דוגמה קצת יותר מדי אמורפית. אני אעשה פעם אחת, עוד פעם זה עדיין לא עובד טוב כמו שזה עובד באודיו. אני אקח משהו קצת יותר מכני. קליק קליק. בוא נעשה. Project Tempo Detection, הנה אתה, Analyze. בסדר, כל התחלה אין לה משמעות, בוא נשמע את זה מפה. על הפנים. טוב, אז זה לא עובד כל פעם כמו שאתם רואים. עם כל דוגמה. אז לא נותר לנו אלא לעשות את זה עדיין ידנית, אבל תשמעו, בחלק מהדוגמאות זה כן עובד. אבל זה עדיין לא פרפקט. באודיו זה עובד צ'יק צ'אק בדרך כלל, רק כדי להציל את כבוד האלגוריתם הזה. הוא פשוט עדיין לא מבושל. כן? זה לא משנה, כי ברגע שאתה עושה את זה, הוא שם את זה על רבע, הוא מתעלם ממשקל. אבל אני מביא רגע רק שיר בודד כדי שתראו שכאילו באודיו זה כן עובד, ואז לא נבזה לגמרי את העסק הזה. רגע, נפתח אחד חדש, דילית. פייל. אופס, סגרתי את כל התוכנה בטעות. אני אביא משהו מהדיסק למובייל, מיוזיק, מיוזיק. ונגיד ניקח את... נלך על בטוח משהו שיש לו קצב מובהק. אמפטי. יש מצב האמת שהיה פה באג, כי אני רואה שבכלל עכשיו הוא מתנהג קצת בצורה... הנה, הוא שם לי פשוט תפריט ברקע, קווירקית. בוא נראה. לא אתה, אתה. קופי. באג זה כבר ממש מבושל, במידי עדיין לא. לא יושב? תוך כדי פלייה אני עושה את זה. ואגב, אם עכשיו אני יכול לתקן את הטמפו, כן? נגיד לו, הרבע הראשון, אוקיי, זה מין קדמה כזאת, קונטיניו. פה אבל, אנחנו יודעים, זה ארבע רבעים, נכון? בול. גם קילומטרים קדימה. בסדר? במידי... במידי נשאר עוד איזשהו משהו משפט שם, מה אתה אומר? אולי תעשה למידי רנדר אין פלייס, ואז תעשה. גם יכול להיות, זה גם טריק, מה שמביא אותנו לנושא הבא, תודה. רנדר אין פלייס. אוקיי? אני תכף מסיים זה, אני כבר קולץ אתם יפים, אבל תראו. כעיקרון אין אחד הפיצ'רים שנורא, הרבה משתמשים ביקשו אותם, רנדר אין פלייס, מה זה אומר? זה אומר, במקום ללכת, לעשות אקספורט ולחזור, והגדרות, 99% מהזמן, אתה בסך הכל רוצה שיחזיר לך האודיו לבפנים. אוקיי. זה יוזר ריקווסט כזה, פיצ'ר. מדי פעם הם מקשיבים ליוזרים, זה לא קורה הרבה. סתם. אוי, יש לי תוות קדמה פה. זה הסיגנצ'ר טרק. תרשו לרגע למחוק את כל הדבר הזה. זהו. Render in place. נגיד שאני עושה איזה משהו. ואני רוצה להפוך את זה עכשיו לאודיו. זה לא רלוונטי. נסמן אותו. יש לנו דבר חדש נקרא Render in place. יש את הרנדר עם תוספות, שזה אם אתה רוצה עכשיו להגדיר לו מה בדיוק לעשות ואיך לעשות. לא אכנס לזה עכשיו. ואתה עושה לו בסך הכל רנדר. אז זה בדיוק מה שתתקבל. נכון? בלי לעבור דרך האקספורט. עכשיו, עוד דבר נחמד, הוא לוקח את השם, את הצבע, ואם היה תמונה, גם את התמונה. ואת זה באופן אוטומטי שם במיוט. אם יש את זה אפקטים, זה לא אפקטים? את זה אתה קובע,
בסטינגס, מה אתה באמת רוצה שהוא ייקח ומה לא. כי דיפולט, לפי דעתי, הוא לוקח אותם, כן? אם זה לא בא לך טוב, כנס לרנדר סטאפ, תגיד לו מה אתה רוצה שהוא יעשה. את כל הסיגנל פאס, או רק של הצ'אנל, או גם את הסנדים, או גם את הסנדים, וגם את המאסטר אפקט, שנצאים על המאסטר אאוט, ואתה יודע, זנב של כך וכך שניות להשאיר, בשביל דילי, רוורב, או אתה יודע, בסקנדס, או בבר, ובביץ אפשר למדוד את זה. מה לעשות עם הסורס אחרי שאתה מסיים, ולאן זה הולך, וכל החפירות הרגילות. אבל אם לא תיגע בזה, פשוט עושה את העבודה. אוקיי? וזה מגניב. זה עוד דבר קטן שצ'ק על ה-workflow, אתה עכשיו הצאת משהו ממידי, ואתה רוצה להפוך תו ברוורס, ואין את זה במידי. Render in place, צ'ק, process. זה משמונה? שמונה. Render in place. דבר, אתם יודעים מה, הנה הדבר האחרון. יש עוד דברים, אבל זה נראה לי מספיק. זה ה-main features. והנה דבר שהוא לא סקסי בעליל, אבל הוא אחד הדברים הכי חשובים. יש מה שנקרא ASIO Guard ב-Cubase, וזה כבר היה מגרסה 7. מגרסה 8, השיפור בביצועים שלו נראה ככה, ואני אסביר לכם תכף מה זה אומר, ה-ASIO Guard הזה. זה אומר כאילו עד כמה המעבד מנוצל נכון מבחינת המערכת. בין המחרות, אם אתה היום פותח פרויקט ב-Cubase 8, תאורטית לפחות, על הדף, הוא נפתח הרבה יותר מהר, והוא מנצל חצי מכמות המשאבים שהוא ניצל עד היום. כי מה שהם עשו זה הפנו את תשומת הלב של המעבד, לא לערוצים שרצים ברקע ואתה לא מנגן עליהם כרגע, כי הם לא באמת צריכים את הבאפר הכי קטן. כן? והערוצים, הוא נותן תיעדוף לערוצים שכרגע אתה מנגן עליהם בלייב. הוא נותן את ה-CPU לשם כל השעה, הוא מגדיל להם את הבאפר, מוריד נטל מה-CPU. עושה את זה בצורה מאוד מאוד חכמה, עד שאלו אותי איך זה הסוד שלהם. סטיינברג. ועל פי הגרף שלהם זה נראה ככה. השיפור בביצועים, זאת אומרת, מול גרסה קיימת. Explore Cubase Lineup, לא, Cubase Product Software, Cubase Pro. פה יש את המין צ'ארט כזה נחמד. What's new? וזה לפחות מה שהם טוענים על פניו. 7.5? 8. כשאתם שואלים אותי, זה הדברים, גם בין הדברים הכי חשובים. זאת אומרת, קח את החומרה שיש לך, פתאום אתה מוצאים ממנה הרבה יותר, אתה לא צריך לקנות מחשב חדש. אם אתה יודע, להריץ כלים וירטואליים עכשיו יותר טוב, הכל נקרא יותר מהר, זה נפתח יותר מהר, זה הרבה יותר טוב, על אותה חומרה שכבר יש לך. זה וואחד טענה לעשות דבר כזה של 50%, אבל פי כל הבנצ'מרקים לפחות שאני שמעתי עליהם, והיוזרים זה באמת כאילו שיפור מאוד משמעותי בביצועים. אני שמתי לב לזה רק בלואודינג טיים. יש לי פרויקטים שלוקח להם 5 דקות להיפתח, כי הם באמת כאילו סופר עמוסים. ופה זה לוקח משמעותית הרבה פחות זמן. אוקיי, זה הדיפ פיצ'ר, זה בעצם האודיו אינג'ן. זה לגעת באיך שהאודיו אינג'ן מתנהל, שזה עושים פעם בהרבה גרסאות בדרך כלל דבר כזה, כי זה כתיבת קוד מטורפת. מי שכותב פה קוד, יודע שכל דבר הכי קטן שאתה רק מזיז שמה, זה היסטרי. לכן אנשים לא רוצים מהר לכתוב קוד ל-64 ביט, אם הם ב-32 וכל מיני דברים כזה, כמו לכתוב את התוכנה מחדש, באיזשהו מקום. וזה הלב של קיובייס, וזה שידרוג מאוד מאוד משמעותי. כן. אני יודע, מ-6.5 שהיה לי, אז הייתי לוקח שנה לעשות שיר, ואני רוצה להעלות לנגיד אותו באוקטבה, את הפדק שלו. אוקטבה? נועז. נגיד שלוש... טונים? טונים. גם נועז. קדימה או... טוב שיש לנו את אנדו, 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 אנדו. בעצם דונלד פייגן היה בפרויקט אחר, נכון? אז בוא נביא אותו עוד פעם, דונלד. נחזיר אותך, או משהו אחר, לא משנה. מה זה? איפה יש recent places? אה, זה. תודה רבה. ולמה זה לא שומר את זה? לא שומר, לא משנה. דונלד, דונלד, דונלד. הנה הוא. באמת שהוא היה בפול, לא משנה. תשמע, כעיקרון יש גבול לכמה אתה יכול למתוח ולצפות שזה יהיה ריאלי. כתב הזה בלתי אפשרי, 3 טונים זה גם, זה המון, זה 6 חצאי טונים. אבל לא נגיד שאני רוצה לעשות דבר כזה, אז הנה, איך אני ממזער תוצאות, כן? בוא ניקח קטע שיהיה שירה, כי שם זה יהיה הכי ברור מה קורה. קיבלנו את הצ'יפ מנקס, נכון?
זה הכי טוב שאתה תקבל את זה. לעומת... ועוד פעם, זה שיפור משמעותי בסאונד, רק שנייה, אבל זה עדיין, זה מספרים מטורפים לדבר בהם, כן? נגיד, 4 טונים, בכל תוכנה זה ישמע פחות או יותר ככה. זה עדיין הגוון שלו. לעומת... זאת אומרת, זה נגזרת של בחירת אלגוריתם. אוקיי? בחר אלגוריתם... סידור מת? בוא נעשה עוד פעם. כן, יש פה איזה משהו לא טוב. תשמעו, זה באמת בחירת אלגוריתם, ואני אסביר עוד משהו, אגב, על מה שעשיתי עכשיו. גם מה שעשיתי עכשיו אפשר לשפר בצורה משמעותית, כי כל מה שעשינו עכשיו היה בריל טיים. ודברים שאתה עושה בריל טיים בהכרח מתפשרים על ה-CPU שהם יכולים להרשות לעצמם לקחת. כי הוא צריך בלייב לעשות את זה. אם אתה עכשיו לא רוצה את זה בלייב, יש לך אופליין אלגוריתמס, כן? שאני לא בטוח, אגב, שהם יותר טובים כבר מהאלסטיק, אבל... שאתה יכול לקחת, לא החבר'ה האלה, אבל זה כבר מדהים. אתה רוצה שיר שלם, בוא לכאן, קח פורמן פיץ'. פורמן פיץ' שומר על הגוון. שזה לא יהפוך לסנאי, או אם זה כלים אקוסטיים שלא יקבלו איזה תופעות לוואי, כי זה משאיר את האוברטונים במקום ומזיז רק את הפנדמנטל. פנדמנטלס במקרה הזה. בסדר, זה כן שומר על הגוון. אבל עדיין, אתם יודעים, יש גבול למה שאתה יכול לעשות עם פלייבק שלם. והריל טיים האלגוריתם זה כבר סיפור אחר. לקחת את זה, אודיו, פרוסס, פיץ' שיפט, ופה קח לך איזה אלגוריתם אמפקס, תגיד לו פולי מיוזיקל, זה הכי טוב לשירים שלי עד כמה שאני זוכר, תגיד לו כמה אתה רוצה להעביר את זה בפיצ'ים, חץ פרוסס, תחזור אחרי חצי יום, זה יסיים את העבודה. לא חצי יום, זה לוקח המון זמן, זה סיבה, זה ההבדל בין אופליין לאונליין, זה כמו לרנדר סרט. זה יישמע יותר טוב? אולי. צריך לבדוק. זה משימה טריקית. יש כאלה שאתה, כמו שאתה יודע, שקריוקי... קריוקי זה מידי הרבה פעמים. מה? יכול להיות שזה מידי מה שאתה מתכוון. לא, אתה רואה ביוטיוב. באודיו? כן, באודיו, אתה רואה ביוטיוב. זה יכול להיות שכבר יצרו את זה ככה, ואני בספק, אתה יודע, אם דברים מיוטיוב בכלל יש להם איכות טובה. זה as far as it goes. אם יצרו את הפלייבק באיזה טון מסוים, 2 טונים לפה, 2 טונים לשם, זה הגג לפי דעתי של משהו שעוד איכשהו יצלצל טוב. יותר מזה, תדע שאתה מתפשר על איכות הסאונד, ובקריוקי, אגב, זה לא כזה קריטי, זה קורה כל הזמן, אני יודע, השכנים שלי עושים את זה כל בוקר, כל ערב. קריוקי. שאלות? טוב. מה? אוטומציה? מה הייתה? את ה-VCA פיידר, אוקיי, אני אראה את זה, כן. תבוא אליה אחרי זה. זה משהו נורא נורא ספציפי, אני יכול לראות לך את הבייסיקס של זה, וזה נושא כל כך מורכב, זה לא ככה בשלף. אבל לגבי ה... מה אמרת? מישהו אמר על האוטומציה, דבר אחרון לגבי אוטומציה. כולנו יודעים שיש מצב של אוטומציה, שאתה נגיד עושה דבר כזה. אני עכשיו כותב אוטומציה של ווליום. כן, אז עשיתי את הווליום. אני יודע מה אני רציתי פה, אני לא יודע מה רציתי לפני, מה רציתי אחרי, אבל נכפה עליי שזה יהיה על פי ברירת מחדל. זאת אומרת, אם אני עושה ככה... זה אומר לי, אוקיי, אתה יודע מה רצית פה, אבל את זה ואת זה אתה תקבל על פי מה שהיה לפני ואחרי. זאת אומרת, שאם אני עכשיו בא לפה ואומר, אני רוצה את זה כרגע פה, ואני עושה פליי, לא, הוא קופץ לי לשם. והרבה פעמים זה נורא מעצבן, כי זה שאתה לא יודע עדיין מה רצית בסגמנט מסוים לא אומר... שמגיע לך עכשיו עונש על זה, ואתה לא יכול לשים את הווליום איפה שאתה רוצה. על שכך, בפרויקט אוטומיישן פאנל, שזה המרכז בקרה של כל האוטומציה בפרויקט, יש מגן דוד נוסף, ויש פה וירג'ן טריטורי. אם אתה שם את האוטומציה על המוד הזה, זה מגניב לגמרי, כן? אתה עושה דבר כזה, רק ב8 בלבד, וזה נראה ככה. ופה מותר לך לשים את הווליום איפה שאתה רוצה, והוא לא יקפוץ לך לאף מקום. בסדר? איך עשיתי את זה? זה פיצ'ר שנמצא ב... איפה זה? אוטומיישן פאנל? לי יש קיצורי דרך לכל דבר, הם פשוט לא עם הקיצורי דרך, אז אני נורא איתי. איפה הם? הנה, F6.
זה לא דיפולט, מישהו שינה את זה. זה נמצא פה. Use version territory, התכנסו לזה מהדבר הזה, use version territory. שלום. הדבר האחרון, אוטומציה לאוטומציה, אבל זה כבר, תשמעו, זה באמת לפסיכים, אבל אני חייב לעמוד את זה, כי זה כתוב בזה. אז הנה. יש סוג חדש של פיידר, שנקרא VCA פיידר, מסתבר שזה משהו שהוא גם נלקח מהעולם האנלוגי, קונסולות שהיו בעצם פיידרים שמיועדים לאוטומציה. לא. זה רק לווליום. אך ורק לווליום, לא לשום דבר אחר. ואני אגיד לך במה זה יכול, הנה דוגמה פסיכית. אני לוקח שלושה ערוצי האודיו, בלי כלום כרגע, כי אין לנו כבר זמן, ואני עושה אוטומציות ווליום לשלושתם. אני עושה את זה מהמיקסר, כי במיקסר אתה יכול לראות את כולם ככה צ'יקי צ'ק. הנה. חוזר להתחלה, עושה את זה לשני. חוזר להתחלה, עושה את זה לשלישי. אוקיי? בוא נכבד את האוטומציה. קיבלנו Flying Faders, אחלה שם ללהקה. יש כבר דבר כזה, לא? אז אני עכשיו בוחר את שלושתם, ובקליק ימני, אני עושה Add VCA Faders to Selected Channels. ואז אני מוסיף פיידר חדש ומוזר. שיודע לעשות את הדבר הבא. לצמצם את הריינג' של האוטומציה של הווליום על הדבר הזה. זאת אומרת, אם אני עכשיו משאיר אותו באפס, הכל מתנהל כרגיל. שימו לב מה קורה, אם אני מצמצם את הדווח, היחס של האוטומציה נשמר. אתם מבינים מה קורה פה? זה עדיין אותה אוטומציה, אבל בסקיילינג יותר קטן. ואז אתה יכול לצייר איזו אוטומציה מוטרפת וללכת ולהגביר אותה לאורך זמן באוטומציה נוספת על זה. וגם עליו אפשר לחוות אותו לעוד VCA פיידר, וזה מין מראה מול מראה כזאת, כן? זה עסק מאוד מאוד מורכב, אבל מסתבר שהרבה אנשים דרשו את העניין הזה, זה אוקיי, עכשיו אני לוקח את האוטומציה שלי, והרי אם אני עושה, מזיז את זה לפה ושם אוטומציה, אופם, זה לא תקף בכלל. אז אתה אומר, אוקיי, זה הזון שאני רוצה להסתובב סביבו, אז קח את זה לזון הזה שהוא נמצא איפה שאתה רצית, וכולם שומרים על אותו יחס ביחס אליו. כי הרי עד היום יכולת לעשות סקיילינג, גם זה אגב לא קיים ב-5, נכון? הנה אוטומיישן פאנל פעם אחרונה להיום. תראה לי את כל האוטומציה שהשתמשתי בה, show used. הנה היא. ואגב, אתם רואים פה את התוצר של ה-VCA פיידר. הגרף השני אומר לכם מה הממוצע שבאמת הם מקבלים. זאת אומרת, אם זה על האפס, הם תואמים. ברגע שאתה מזיז את זה, אומר, אוקיי, אז הממוצע הוא כזה. זה לא באמת יגיע עד לפה, זה יגיע עד לפה. זה אותו אחד בשרינק. אבל אם אני מוחק את ה-VCA פיידר... VCA פיידר יכול לעבוד על כל סוג של אוטומציה? אך ורק ווליום. לא עושה שום דבר אחר. כן? אני לוקח את הדבר הזה עכשיו, עד היום היית עושה סקן, היית מסמן את זה, ויש לך את הכלי הזה, ידנית, נכון? זה לא עובד על כולם במקביל, זה לא שומר על אותו יחס, לך תעשה דבר כזה. שים VCA פיידר זה. עוד שאלות? תודה רבה.